יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט חדש שלנו, פודקאסט uh, די day... מעניין, פודקאסט עם כמה טוויסטים מעניינים. די מה. <laughs> <day me. laughs> <laughs> <laughs> זה, זה נשמע כאילו לשם <laughs> אתה הולך. פודקאסט די מעניין עם כמה טוויסטים, uh, לי אישית יש כמה הודעות חשובות uh, שאנחנו נדבר עליהן. Uh, אז אני מצטער מראש, החלק של מה קרה השבוע, הולך להיות ארוך הפודקאסט הזה, מסיבות מסוימות שאתם תרצו לשמוע. אז אני מצטער. גם החדשות לרוך. דרך אגב. גם החדשות יהיו ארוכות? כן, ישר. בקיצור, תכינו את עצמכם לשעתיים שלוש הבאים. דניאל, אתה לא הולך לראות את המשחק. רק סימום, <laughs> תוך כדי הפודקאסט, <laughs> אני <laughs> פותח, את הדבר בבראוזר. דניאל, כמו בלוויה בארצות הברית, הוא עם, ה, עם טלפון זה, רואה את המשחק, הכל בסדר. Um, כן, אז uh, למי ששומע אותנו בספוטיפיי ובאפל פודקאסט, שואלים אותי למה אני לובש שחור, אני לא, כאילו, זה, זה, זה פשוט סוודר ממש נוח. Um, אין שום, לא, זה סתם, סתם. Uh, בכל מקרה, אז יש לנו היום הרבה מאוד מה קרה השבוע. יש לנו חדשות, uh, ויש לנו שאלות מאוד מעניינות. Um, כן, אז יהיה לנו הרבה הרבה דברים היום, זה יהיה פודקאסט קצת אוי יותר גורם. וואי וואי וואי. אז לפני, לפני הכל, לפני שאני אתחיל לחפור טיפה, דניאל, בוא תעשה הפסקה במשחק ותספר לנו איך עבר עליך השבוע. עבר די טוב. כן, כן, עבר די טוב, וכן בוא נתחיל מהמונדיאל, היו משחקים מאוד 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 טובים. נתחיל מהמשחק של יפן. מי זה? יפן, צרפת, לא, כן, קרואטיה, קרואטיה, כן, כן, קרואטיה, המשחק היה כזה חלש יחסית, היפנים היו יותר טובים מהקרואטים, קרואטיה היא נבחרת טובה, אבל השנה היא טיפה פחות, מונדיאל קודם היא הייתה הרבה יותר טובה, ומה זה מבאס, היפנים היו יותר טובים, אבל זה הגיע לפנדלים, פשוט פנדלים, הם היו קרועים רצח, גרועים, ואתה יודע, כולם צחקו על זה שבבלולוק לא הגיעו עדיין ללמד אותם פנדלים. בגלל זה הם לא... זה מבאס, זה מבאס, אבל... כולם היו בטוחים שיפן היא ההפתעה הכי גדולה של המונדיאל הזה. משחק אחד, גול אחד, כל אחד זה מה ש... כן. זה זה באמת קרב הלב, וזה סתם, כאילו, זה לא כאילו השוער היה ממש טוב. הבעיטות שלהם באמת היו גרועות רצח, הם כאילו בעטו חלש. טיפה <אז> הצידה <אז> אבל לא מספיק הצידה ועל הרצפה כאילו וגם תמיד שמאלה <laughs> זה, זה היה מבאס, זה היה מבאס. המשחק עם ברזיל היה מדהים, היה משחק ממש טוב של ברזיל. היה 4-1 נגד דרום קוריאה, מסכנים הדרום קוריאנים. <אז> <אז> זה היה נראה לי, זה היה 4-0 כאילו במחצית הראשונה אם אני זוכר נכון. טיפה הזכיר את הגרמניה ברזיל לפחות המחצית הראשונה. היה משחק ממש טוב, היה ריקודים, היה זה, זה היה מצחיק. אז כן, אז היו משחקים ממש טובים. אני מקווה שפורטוגל גם תנצח ותעלה. זה יהיה אחרי הקלטה של הפודקאסט. ובנוגע למונדיאל. כמה דברים שצפיתי. עוד פעם, one piece film red. דיברנו על זה שכמה פעמים בפודקאסט, מתי הוא יצא מאותו יצא, אז הוא כבר יצא. הוא יצא. אז יצא. אני צפיתי בו בשבת, היה ממש כיף. בטח אז... המהיאה הקולנועית. האמת, באופן מפתיע, אנשים היו בשקט. אוקיי, אני חיכיתי אוקיי. כמה ימים, אני חיכיתי כמה ימים, ולא היו הרבה אנשים, ואלה שהיו היו סבבה, אז היה שווה את כמה ימים לתת לדברים להירגע. אבל שוב, לא הלכת ו... למרכז, נכון? זה לא היה קולנוע במרכז. לא, ואני אפילו לא הייתי... כן. שזה, שזה היה טוב, כי הבנתי שבמרכז זה היה קשה, וכאילו היה צריך להאזין מראש, אני לא אוהב להאזין מראש כרטיסים. אני אוהב לראות איפה יש פחות אנשים בשורה, ואז אני פחות את השורה ככה. אז כן, זה היה ממש טוב, מאוד נהניתי מהסרט. הסרט סרט לא היה מדהים, זה היה כזה סרט של מחזמר, שאני ידעתי את זה מראש. מאוד נהניתי, היו שירים ממש טובים. הסיפור היה סבבה לגמרי. והסוף היה ממש טוב, אני מאוד מאוד נטי מהסוף. אז כן, אז אלה שטיפה היו מופתעים מזה שהיו הרבה שירים, אני מניח שטיפה פחות נהנו, אבל השירים היו ממש טובים, אני מאוד אהבתי את זה. יש לזה גם אלבום כזה, לסרט, זה אלבום ממש טוב. אז כן, זה היה כל זמרת אחת, כאילו, הם הביאו זמרת אחת שיצאה את הדמות, ורק הדמות של השאר זה היה חלק מהסיפור. אז זה היה ש... הסרט הזה. צפיתי גם בסרט החדש של שפילברג, The Fablements. אני לא יכול להגיד שהתאכזבתי, כי אני לא ציפיתי מהרבה. כי אני לא זוכר מתי הסרט האחרון של שפילברג, שאני ממש אהבתי. תמיד הסרטים שלו טובים, כולם, גם הסרטים שאני פחות אוהב. אין לו סרט גרוע, אין לו סרט לא משהו, אבל... לא זוכר מתי היה סרט ממש ממש טוב, גם west side story שהוא be היה be מועמד לאוסקר first... שע... מבחינת בימוי הסרטים שלו תמיד טובים, גם the Fables man מבחינת, מבחינת, מבחינת uh, בימוי סרט uh, מדהים uh, הוא עושה גם משהו מיוחד בגלל שהסרט הוא כזה בשנות ה-60 כזה על ילד שלומד uh, לעשות סרטים ודברים כאלה וזה על המשפחה שלו והבעיות שלו במשפחה בלה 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 mm -hmm. אז uh, העריכה היא מאוד מיושנת והטכניקת צילומי מאוד מיושנת בכוונה אני לא אני אומר דרך, זה okay. כאילו. הוא מדבר סג... על ה-dadi's שלו בסרט? כן uh, okay, יותר מאמי זישו אבל כן. Uh, כן okay. okay, מאמי זישוס. Uh, אז כאילו אני, אני אומר מיושן באופן חיובי okay. לא באופן שלילי uh, אבל הסיפור הוא בסדר בסדר כאילו זה כמו שאתה תלך לא יודע כשהיית ילד. ביקר את החבר, ואז נשארת איתם לארוחה משפחתית, והם כולם התחילו לריב, ואתה כזה, למה אני צריך להיות חשוף לבעיות של משפחה שהיא לא שלי? ככה הרגיש הסרט. אוקיי. אם אתה אוהב את זה, אני מניח שזה הסרט בשבילך. זה גוסיפ כזה. אני חושב שגם הסרט היה טיפה טפיחה על השכם של עצמו, כי הוא... סמי אוטוביוגרפי, -וטו טיפה לעוף yeah, אה, אה, על okay. עצמו, שאני מניח שאם מישהו יכול לעשות את זה, זה שפילברג. אה, ו ואני רואה את הביקורות, אנשים עפים, עוד פעם, אני לא, יכול, אני לא אומר לאף אחד, לא, אל, אל תחשו שהסרט הזה מדהים, כי אני חושב אחרת אבל לא יודע, יש המון סרטים שמדברים על כישרון, על אומנות, על מסירות לאומנות, שנעשו בהרבה אה, צורות שונות. ולדעתי בצורה הרבה יותר מוצלחת מהסרט הזה. לא שזה אמור להוריד, אלא אל, אל פשוט נראה לי אנשים טיפה נסחפו, אבל לא נורא, אני, אני יכול להבין, אבל סרט מאוד טוב. לא, לא יודע אם שווה אה, ללכת הכל... לא, לא יודע למה, זה היה שאלה 10 שר זה גם עיצבן אותי. מוזר. תשמע, אה... אולי כן, יום יבוא ואני גם אעשה סרט על זה שאבא שלי עזב אותי אה, במשך שלוש שעות על אה, דאדיז אישו שלי. אולי גם זה, אולי אם זה תפס גם הסרט הזה יתפוס. מה שכן אתה יודע מכניסים הרבה יהדות כי המשפחה של מי סתם שמילברג עצמו שאתה אתה יודע יש את הסטריאוטיפים כאילו לא סטריאוטיפים אתה יודע, השטיקים האלה של המשפחה יהודיה וכל זה יש את זה שזה מצחיק. <laughs> שכן, אז אולי לא זה <laughs> זה בדיוק <laughs> מה שאני חשבתי <laughs> בסרט <laughs> כי קניה אוהב את שמילברג ממש אוהב <laughs> את שמילברג. כן. <laughs> אבל יש דמות שהוא בריון שמציק לו, לילד, כאילו, לילד, כן. אה, והוא כזה, אתה יודע, על גבול הניאו-נאצי, אז אולי, אולי קניה יכול להתחבר. יו, <laughs> ביחיה תגיד לי שהכנסת את קניה ווסט לחדשות. לא, לא. בוא הוא... נדבר עליו, תכניס, ביחיה תכניס. ש... אין לי מה להכניס, כאילו, אפשר לדבר על זה עכשיו. נדבר על זה בחדשות, החדשה של קניה ווייס. לא, אין לי. טוב, נו, יאללה, אוקיי. יש, יש. היה לו עוד רעיון. אתה גומר אותו, יש משחק עכשיו, ואתה נותן לו לחפש אחר תמונה של קניה ווייס. הוא באמת. יש לו את זה בשלום. יש עוד סרט, יש עוד סרט שצפיתי בו. סרט החדש של ג'ניפר לורנס ובריין, בריין, אני שחור, כל מה שחור, הוא היה בבולט טריין. אני מאוד אוהב אותו, הוא התחיל באטלנטה בסדרה. מאוד אהבתי את קוזווי, קוראים לזה? קוזווי? זה כזה על מישהי שהיא הייתה באפגניסטן, היא משהו כזה, והיא נפצעה, והיא כזה מתחילה תהליך שיקום, והיא כזה רוצה לחזור חזרה, והיא פוגשת, והיא חוזרת כאילו לבית שלה, למקום ילדות, וזה ספר, ספר, זה סרט מאוד כזה צ'יל כזה, מדבר על שיקום ועל חברות. שזה משהו שאני מאוד אוהב סרט מאוד טוב אני מאוד מאוד אהבתי קצר לעניין מצולם יפה ג'ניפר לורנס באמת נתנה משחק טוב ואני אוהב שהיא חוזרת לסרטים הקטנים האלו וזה טוב זה, זה, <אח> זה דרך טובה לח, לעשות קאמבק כי היא לקחה הפסקה לא יודעת כמה הפסקה זאת הייתה כי הייתה ב-Don't look up שנה זה היה, שנה שעברה, לפני שנתיים, אבל לא יודע, כולם אמרו, היא הייתה בהפסקה, עכשיו היא חזרה, אז אוקיי, בסדר. בסדר, טוב אהבתי, אוקיי, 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 יפה, יפה, יש גם כותבים לנו פה שיש את הסרט שלה, מי מפחד מסנטה, אם יהיה לי זמן השבוע אני אולי... שמדתי דברים ממש טובים, זה מהחברת ההפקה של ג'ון וויקה, 86 איך קוראים להם, שמדתי דברים טובים, אני גם רוצה ללכת. אני, אולי אני מאוד מצליח גם בו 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 בו. בקולנוע אגב. קול, קול, קול כאילו באופן יחסי אתה יודע ללא בדג'ט. אוקיי שנעבור למתן. דניאל מחכה לאישור שלך כי בדרך כלל okay. אני עושה את זה ואז אתה אומר כזה רגע אבל יש עוד. כן יש עוד <laughs> מה, אבל uh, סיימתי את המשחק של פוקימון נהניתי Opa, הבק היה באג לא, מצחיק. לא, לא... Uh, כן, ראיתי נחמד פסיק, נחמד, נחמד uh, כן זה הצחיק אותי uh, סיימתי כן זה היה נחמד. מאוד נהנתי אני חייב להגיד מאוד נהנתי. אוקיי, אוקיי. הסיפור לא כזה, יכול להבין, יכול להבין. מאוד נהנתי, הסיפור לא מי יודע מה, היה באגים, אבל מאוד נהנתי. כי אתה לא משחק פוקימון לסיפור, אתה משחק בשביל הקרבות, בשביל למצוא פוקימונים מגניבים. בשביל לתפוס את כולם. כן. אוקיי, אוקיי. כמה יגלים מתוך חמישה יגלים אתה מביא למשחק? יגלים ופיקצ'ו. שלוש וחצי כזה לא אם אני נדיב שלוש זה מלא הם עשו דברים מאוד טובים העולם פתוח הוא לא מדהים כאילו מבחינת קווסטים אין קווסטים אבל אני חושב שהוא כן יש המון פוקימונים אתה אני הרגשתי צורך באמת לתפוס כמה שיותר כי אתה רואה אותם ואני מאוד אהבתי ש... לפעמים יש גם להקת, להקת פוקימון ויש כזה אחד מפותח וכמה קטנים יש הרבה דברים קטנים כאלה שאני מאוד אהבתי אז כמה יש לי משחק פוקימון כזה תודה. סבבה סבבה מקובל מקובל. מתן איך עבר עליך השבוע? אל תשאל. יש לי רק תלונות אני אני אעשה את זה קצר רק תלונות איבדתי את הגו פרו. איך? אוקיי, אני אסביר לך איך אני נוסע על האופנוע, אם הגו-פרו תלויה על האופנוע, ושנייה אחרי זה היא כבר לא תלויה על האופנוע, כנראה איפשהו אה, על לא הכביש. שם, לא הרגשת אפילו? לא, איך אני ארגיש? פק, פק, נעלמה, רק נשאר פק. לי הכבל USB. אוקיי, אוקיי. אז איבדתי אוי... את הגו-פרו שלי, כן, שזה גו-פרו שאתה יודע, השתמשתי בה לא הרבה. הרבה. <laughs> <laughs> לא, הרבה לא הרבה בכלל. <laughs> אף פעם לא אוקיי. מצאתי הזדמנות באמת להשתמש בה, כי תמיד נגמרת לה בטריה מהר. ואז 아, אתה אומר, מה, אוקיי. אני אסחוב אותה, נגיד שהיינו נוסעים לסקי, אז אני אומר, מה, אני אקח את הגו-פרו איתי, עם המקל סלפי האידיוטי הזה, ובסוף יש לי שעה צילום, ונגמרת הבטריה, זה לא שווה את זה. אז עפה הגו-פרו, זהו, הלכה. אה, ודבר שני... אף הוא נגנבה. לא, היא עפה מאופנוע. אה, באמצע נסיעה, נסעתי, אולי. יצאתי מאשדוד, אה. באמצע הכביש, פתאום אני מסתכל קדימה, אני רואה שאין גו-פרו יותר. זהו. יוב, נגמר. באסע, באסע. נגמר. אז אם מישהו נוסע מאשדוד על כביש 4 לכיוון צפון ומוצא גו פרו, תחזירו לי רק את הכרטיס זיכרון. תשמעו את כבר נטרסה. כן, נכון. לדעתי היא עפה בכלל איזה אוטו. ודבר שני, כולם התחילו לדבר השבוע על סרט חדש בנטפליקס שקוראים לו פרחה. שמעתם על זה? פרחה. פרחה. אז כולם דיברו על הסרט הזה, ואמרתי, אני רוצה לראות על מה כולם מדברים. חייב להבין. זה הדורות הכי גדולה שלך. לא, לא נכון, אני לא אוהב להקשיב אחר כך, כאילו, להגיד מה אחרים אמרו. כאילו, אני רוצה לדעת בעצמי מה באמת היה שם. ונכנסתי לסרט, וזה סרט בערבית, אין כתוביות. תמות. הוא כאילו, אז בשביל מה סנדר? אה, רגע, זה הסרט... רגע, רגע, זה, זה הסרט לי. הזה של... זה סרט על, של, של במאית שהשם שלה זה דרין, דרין משהו. הוא מייצג את ירדן כרגע באוסקר, והוא כאילו נוצר בהשראת אירועים אמיתיים. זה, זה כזה, הם, הם עשו okay. סיבוב על סיבוב. הוא נוצר בהשראת אירועים אמיתיים, הוא לא אמיתי, ממלחמת okay. העצמאות בישראל. והוא כאילו מספר על איזה משפחה שכביכול חיילי צה"ל רצחו את כל המשפחה, השאירו שם איזה תינוק, משהו כאילו לא... לא, לא אני לא מאמין שזה קרה. אני רוצה לראות, כאילו, בסרט באמת איך הם הציגו את זה ומה זה היה, אבל סרט בערבית אין כתוביות. אז... או, כאילו, רגע, בוא תספר לא למי שלא, שלא יודע, יודע מה הסיפור של הסרט הזה בפוליטי. אין צורך. הסיפור <ספר> <ספר> של הסרט אה, הזה הוא לא, שהם לא, מוציאים, אין צורך, להתעלם, להתעלם. זה לא נכון להתעלם. מה, למה? אני לא מקבל את הלהתעלם. מדובר פה על סרט שמנסה להציג... ה... הסיפור, הצורה שבה הוא מסופר, הוא מנסה להציג את חיילי, חיילי צה״ל שהם רוצחים איזושהי משפחה פלסטינית במהלך מלחמת העצמאות. מי שכתבה את, הספר, את הסרט היא בעצם איכשהו זה קשור למשפחה שלה, משהו... זה, זה פחות או יותר הסיפור, אני שוב, אני לא, לא רוצה בכוונה להגיד דברים ספציפיים. לא, לא, כן, לא, התכוונתי לא מכיר. יותר לסיפור שאסרו לנגן את הסרט הזה בארץ, הגישו תביעה. אז זהו, מנסים להגיש, זה, זה לא נכון, מנסים להגיש לא, תביעה, לא. עכשיו יש בעיה. אז בגץ, אז היה שבוע שעבר... אבל בגץ לא יכול, בגץ זה. לא יכול להגיש תביעה בשם בשם אף אחד. לא, המשפחה... מי שצריך המשפחה... להגיש את התביעה זה היועמ"ש. אז, אז רגע, אז המש... אני לא בטוח מי הגיש את התביעה, משפחה או קרובי משפחה או וואטאבר של חיילים של שהיו בזה. אבל של אין, זה לא קרה. של חיילים שהיו במלחמה. ללא. לא, לא. אז תקשיב, אני לא בטוח מי, אני שמעתי את זה ברדיו, הגישו תביעה ובגץ. אסר, לפי מה שאני זוכר, אני אבדוק את זה עוד רגע, אבל הם אסרו על הקרנה של הסרט הזה בארץ. רצו להקרין אותו ב... על העניין הוא שמה שצריך לקרות, ו... מה שצריך לקרות זה שיאסרו, אם, אם הסרט הזה אכן, ושוב, לא ראיתי אותו, אז אני, אני אומר אם, אבל אם הסרט הזה אכן מראה את מה שמדברים שהוא מראה, והדברים האלה אכן לא קרו, ואת זה אנחנו יודעים שהם לא קרו, אז הסרט הזה אמור להיות... מוקצה בעולם. זה שהוא לא מוקרן בישראל זה נהדר, אבל פה בישראל זה לא מעניין אותנו. כי אנחנו מכירים את הנרטיב שלנו, אנחנו לא, לא נאמין לנרטיב שהוא לא נכון. אבל ברגע שיש משהו, סתם, סתם דוגמה, יש, יש מדינות היום באירופה וגם בארצות בארה״ב שתוכן אנטי ציוני ו, וכולי וכולי הוא, הוא חומר אסור. ולכן מה שאמור לקרות זה לא שיגישו פה לבג"ץ, אלא היועמ"ש אמור להגיש להגיש עתירה אה, אה, החוצה, וזה אמור להיות סרט שמוקצה גם בחול. ואז שיקרינו אותו נכון בעולם הערבי, או איפה שהיועמ"ש, של ליועמ"ש שלנו אין, אין שום כוח להתמודד עם זה, אבל מה שאמור לקרות זה בסופו של דבר לדרוש להסיר את הסרט הזה בטח ובטח מנטפליקס, אה, כי מי שלא מכיר כמונו את, ה, את הסיפור, יכול לשמוע שזה כאילו... אגב, <שבע> יועמ"שית. <שבע> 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 יועמ"שית, נכון, היום היא יועמ"שית, אבל זה עדיין יועמ"שית, עדיין ה... נכון, כן, היא כן. יועצת, כאילו, יועצת כן, לממשלה, כן. היא, כן, היא עדיין <laughs> יועמ"שית. <משלה. laughs> אני רק אגיד שבכללי, סרטים שהם איך קוראים לסרט עוד פעם? פרחה. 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 הם, פרחה. הם לא רוב חרטה, חרטה okay. כן? כמעט כל סרט, עזוב פוליטיקה, לא, כאילו, גם סרטים בארצות הברית, בשיר, על מקרה על מישהו... ולסים בשיר, ולסים בשיר, אתה יכול להגיד שהוא חרטה? על מה? לא, לא, רוב הסרטים עזוב ישראל סרטים הוליוודיים על לא יודע על מישהו על אלוויס ווטאבר הרוב זה אתה יודע, ממציאים המון דברים ואני חושב שאנשים צריכים בכללי להפסיק לקחת אה, כאמיתי סרט כי סרט הוא, הוא אף פעם לא באמת אמיתי כי יש אתה יודע, דרמטיזציה ואתה יודע שיהיה סרט מעניין בלה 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 לא יודע היה גם סרט שנקרא דטרויט שמדבר על ריוט ב... בארצות הברית, אם, הברית הייתה, לרית, אם, אם היו אומרים שהסרט הזה... והשוטרים טבעו את הבמאית, בלה בלבלב... אבל אם היו אומרים מראש שהסרט הזה הוא, הוא מעלליה מראשה וחלומותיה של, של, של הבמאית דרין, איך שלא קוראים לה. נראה לי היא אמרה את זה בעצמה. אז, אבל אז אבל הכל בסדר, זכותה להגיד מה שהיא רוצה. גם אני יכול אה, אה, לספר איך, אני לא יודע איך הנאצים דפקו אצלי בדלת, שאני בכלל לא הייתי במלחמה הזאת, אבל... אבל היא מדברת על זה שזה נוצר בהשראת אירועים אמיתיים, וברגע שאתה אומר דבר כזה, אז אתה גם צריך לעמוד מול האמת הזו, ו ואתה צריך להוכיח אותה גם. כי Based on True Stories זה משהו כל כך רחב, נכון, אבל כשאתה שאתה מדבר... שאתה יכול לעשות עם זה מה שבא לך. נכון, אבל כשאתה מדבר על מדינה שעשתה לך משהו, על צבא שעשה לך משהו, ואתה כותב את זה כ-Based on True Stories, ואז... מסלף איזשהו מקרה שקרה, אפילו לוקח גם מלחמה אמיתית. אני ולוקח מסכים איתך, פשוט כל... זה... אין לך באמת מה... נכון, נכון. כאילו נכון. לעשות עם זה. אז אותי מרגיז בעיקר שהסרט הזה לא הגיע עם כתוביות בעברית, כי אני חושב שאם אתם מציגים כזה סרט פה, זכותנו לראות את הסרט הזה ולשפוט אותו, ואני חושב שפה נטפליקס yeah. באמת באמת שגו. אני לא הולך להתנתק מנטפליקס בגלל שהם הביאו סרט, שהביאו איזה סרט שהם רוצים, yeah. זכותם המלאה. חוץ ממני יש עוד הרבה צופים אחרים וכל אחד מגיע לו לראות את מה שהוא רוצה, אבל המינימום של המינימום זה לתת לנו את היכולת לשפוט את הסרט הזה, שימו בו כתוביות בעברית כמו שצריך, שכולנו נוכל לראות, לדעת על מה מדובר וגם לכתוב על זה כמה, כמה זה לא נכון וכולי. אני זהו, רק זה שנייה. כן. אני רק רוצה לתקן, כי אני קורא עכשיו את הזה. כן. הייתה... כאילו, הגישו אה, לבג"ץ כל מיני דברים על הוצאת דיבה, כתוב פה את שמות החיילים, אה, אוקיי. כאילו, חיילים ומשפחותיהם, כן. אה, עבר לטיפול משרד החוץ אה, בגלל אה, גנאי וכאלו, לא יצא אה, משהו רשמי. אז אבל טעות לא, שני, לא היה משהו דומה עם כן. ג'נין, ג'נין, ג'נין? היה משהו דומה. זה היה המון שנים... לא משנה, למה אכפת? שכאילו זה היה המון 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 שנים בבית המשפט, עלה בלה בלה בלה, ובסוף כאילו העותרים אה, ניצחו, לא? עותרים אה... נגד הסרט, כאילו. אז אה, כרגע זה, זה עוד גויים עדיין. לך, מה זה עוזר לך עדיין. לנצח אחרי שהוא כבר הוקרן במלא... במלאים, בדיוק, כמו, זה, זה מה שאני אומר. זו הבעיה, שזה כן. זה לא עובד מספיק אה... מהר. אף פעם גלגלי הצדק לא עובדים מספיק מהר, וזה מרגיז נורא. אה, כן, אז זהו, זה פשוט משהו, אז כן הוגש, אבל לא אין משהו, זה מעניין. זה גם מה, ש... מה שבאמת מרגיז, שזה ירדן כאילו עוסקת בזה, וכאילו עם ירדן בתכלס יש לנו יחסים לא רעים עם ירדן, זאת אומרת, היה אמור להיות פה טיפול קצת יותר רעים. עולם. מ... לא, יש לנו יחסים, הם, הם חייבים לנו קצת אדמות, אנחנו נותנים להם להשתמש באדמות האלה. יש פה, נותנים להם מים מים מה... המלח, אני חושב. <laughs> אבל לא, לא, באמת, כאילו, זה, זה היה אמור להתנהל קצת יותר, יותר מהר, okay. לדעתי, אבל בסדר, שיהיה, <laughs> נו, מה נגיד. <laughs> זהו, זה שני הדברים שעיצבנו אותי ממש השבוע. Okay, עכשיו okay. הבמה כולה שלך, יגאל, איך עבר עליך uh, השבוע? אני, אני אתחיל בשתי דברים זריזים. אחד, מי ש... אם לא אמרתי את זה אי פעם, החטיף, הממתק האהוב עליי בכל הזמנים, זה טופיפי. החברה של טופיפי הוציאו לימיטיד אודישן במקום טופיפי. לא לימיטד אודישן? מה? הם <laughs> הוציאו. מה הם הוציאו? אודישן לאיזה סרט? כאילו לימיטד אודישן לטופיפי פי. לא. קיצור, יצא לימיטד אדישן. אדישן, כן. אדישן לטופיפי כן. במקום שוקולד שחור, כאילו, שוקולד חלב, שיש בפנים בדרך כלל. שוקולד וניל. שוקולד וניל, תקשיבו. זה כאילו, הם עושים כנראה ניסיון, אם זה יצליח, הם יעשו עוד, אבל כרגע לזמה, זה לזמן מוגבל. זה משדרג את הטופיפי בכמה רמות. יש גם השוקולד קוקונט. השוקולד הלבן הזה, אני לא מכיר טופיפי הנה, קוקונט. הנה, יש גם קוקונט. רגע, אני אראה לך את הקוקונט. אני לא, בארץ לפחות אין. מי שואל קיצור... מה, מה זה טופיפי, נו באמת, כיף גדול בטופיפי, זה כאילו, זה אני, מוכר. אתה מבין, בארץ לא מביאים את הדברים האלו. גם הלימיטד הד... אדישן הזה, השוקולד לבן. הנה זה. Eh, רגע, רגע, רגע לעזור, זה... נראה, כן, זה מדהים. מי שלא טעם את זה, לכו תמצאו, היה לי קשה למצוא את זה. יש את זה בדיזינגוף סנטר, בחנות יש ממתקים. יש את זה בכל החנות ממתקים המיוחדות. אין, אני חיפ... המיוחדות. חיפשתי, זה רק איזה... קיצור, אני ממש, ממש אהבתי את ה... אז הזה, בוא, שנייה, אז... שנייה, אני מחזיר אליי. אני פעם יום. קיבלתי חבילה מהעבודה, וכמו שאתה יודע, חבילה כזה לחג, זה תמיד פגה תוקף, ופתחנו טופיפי. והיה 900. שם מלא תולעים, ומאז אנחנו קוראים תופיפי. אז תקשיב, אני חולה על... באמת, אני... מה זה טופיפי? אני יודע, זה טעים, זה מאוד טעים. חוץ מהאגוז, אני לא יודע, האגוז הזה, אפשר לוותר עליו. תעיפו את האגוזים, שימו שם משהו יותר מגניב. אני היום קיבלתי תופיפי פעם ראשונה בחיים עם שני אגוזים! עם שני, וואי. עם שני אגוזים! זה היה פאק בייצור, שני אגוזים. זה יום המזל שלי. תתלונן, יש לי פעם בעיה, נו. אני לא יודע... Uh, אני מנסה לעשות תמונה לקניה החדשה, אני לא בטוח עד את... כמה זה בעייתי מבחינת יוטיוב. אל תשים <סיע> תמונה שלו, תשים רק תמונה של KKK. לא, KKK כזה, זהו. KKK, סוס <סיע> עם צלב בוער. יש משהו טוב, אני מקווה שלא נעשו בעיות. מקסימום נעשה ביוטיוב באורך שלהם. קיצור, אז סטופי Um, אני השבוע סיימתי גם את מרתון uh, משחקי השנה שלי. אני עברתי על 90% מהמשחקים שיש ברשימה, חלקם לא סיימתי, כי פשוט הם, חלקם לא עניינו אותי מספיק בשביל להשקיע את כל ה-70-90 שעות האלו, uh, אבל על הרוב, על הרוב עברתי, ומחר אני הולך להוציא טיק טוק של... Uh, שאתם תראו, כאילו בטיקטוק אני מצביע, נכנס להצבעה, מי שלא יודע אפשר להצביע למשחק השנה, הצבעה פתוחה עד ליום, עוד יומיים היא נסגרת. הטקס עצמו של משחקי השנה הוא בתשיעי לדצמבר. אז באמת, כאילו, אם אתם מכירים, לכו תצביעו, זה ממש מגניב. אז אני אעבור על המשחקים, אני לא עושה ביקורות מעמיקות, אבל אני אגיד מה אני חושב על המשחקים האלו. יש משחקים שאני ממליץ ממש, uh, בשמיני, מתקנים אותי בשמיני? נראה לי בתשיעי, אני לא בטוח. אה, נראה... כי זה, אה, יש הפרשים, כן, אוקיי, יש סעד, okay, סעד, <laughs> זה סבבה, סבבה. Uh, קיצור, כן, אני לא אעבור על המשחקים הראשיים, כי אני אדבר על זה בטיקטוק שאני אעשה. יש משחק שיש אותו בקטגוריה של האינדי, שלא קיבל מספיק תשומת לב, אני חושב שהוא היה צריך להיות בעוד קטגוריות, uh, נקרא קולט אוף דה למב, כאילו, הקאט של הכבש זה משחק אינדי מדהים. אני באמת התאהבתי במשחק הזה, הארט שלו מדהים, המשחקיות, הסיפור. זה משחק מיוחד, מיוחד, מיוחד. סטרייס uh, שיחקתי מזמן, שוב, כל המשחקים שהם ב, בקטגוריה הראשית, שזה סטרייק, שזה קזנובלייד 3, God of War, אלדן רינג ופלאג, אני אדבר בטיקטוק אז אני לא ארחיב, אבל uh, תצפו, אם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו בטיקטוק אז תצפו לזה מחר. סטריי uh, באינדי גם, אבל אני אדבר על זה, אני אדבר על זה מחר. Uh, זהו, אז זה זה. ויש uh, לי חדשות מאוד גדולות uh, שכבר סיפרתי למתן ודניאל. Um, ועשיתי קצת טיזינג אתמו, uh, בשבוע שעבר, אז uh, כי כל הדברים עדיין לא היו סגורים לגמרי, אז uh, השבוע אנחנו די סגרנו את רוב הדברים, uh, ופה אני אחפור טיפה. פה אני אחפור. Um, אז ככה, מי שלא יודע, יוטיוב זה לא עבודה שלנו. יוטיוב <laughs> זה תחביב, כאילו זה תחביב, ומה שאנחנו עושים גם לכיף. די כבר, דניאל! אז אנחנו עושים את יוטיוב ב... בתור, גם, תח... מן הסתם תחביב, זה הפך להרבה יותר מתחביב, זה משהו שאנחנו מחויבים אליו. אבל יוטיוב זה נחמד, ואנחנו לא, חויב לא, לא, חויב חויב. לא יכולים לא להתפרנס. מחויבים, לא. כן, אבל אנחנו לא יכולים להתפרנס מיוטיוב. אם אתם יודעים שיוטיוב זה לא הכי רווחי, בוא נגיד ככה. לפעמים... לפעמים זה טוב, לפעמים לא טוב, אבל זה לא הדיי ג'וב שלנו. Um, 아, בעבודה הרשמית שלי, אני עובד בתעשיית הגיימינג, כרגע אני עובד באיזושהי חברה שאני לא אגיד את שמה, um, ואני עובד בתור uh, אנימטור, מי שלא יודע, כי שאלו אותי הר... בטיקטוק על זה, אנימטור? מי שעושה אנימציה? אם לא הבנתם. Um, כן, אז אני, אני כבר כמה שנים טובות עובד בתחום, ואני השתעשעתי הרבה זמן עם הרעיון, להתקדם קצת מעבר ליכולות ה... הישראליות, בוא נגיד את זה ככה. ולאחרונה אני התחלתי, אה, באתי במגעים עם חברה שנקראת, יכול להיות שאתם מכירים או לא, שנקראת Wargaming. War אה, Wargaming אה, זה החברה שעבדה על, אה, בטוח אתם שמעתם על המשחק, על World of Tanks. Uh, World of Airships, כאילו כל מה שקשור לזה, כן, אז uh, כותבים פה שמכירים, uh, יש להם הרבה מאוד משחקים, אם אתם לא שמעתם עליהם, הם um, חברה מגניבה בטירוף. Uh, כן, אני שיחקתי ב-World of Tanks הרבה מאוד זמן, uh, לפני שנים. Uh, וזהו, באתי כזה במגעים איתם, ואחרי הרבה מאוד זמן, בגלל זה כזה בשבועות האחרונים, כל מי שבדיסקורד שלנו, אני מצטער, אני יודע שלא הייתי פעיל מספיק בדיסקורד בשבועות האחרונים, גם בערוץ, היה לי מאוד קשה אה, ל גם להקליט דברים, גם לכתוב דברים והכול, אה, כי הייתי בתהליכים עם החברה החדשה, והתקבלתי, והתקבלתי גם לתפקיד של אה, v, אמן וי אפקטים ואנימטור, אה, למשחק עצמו. שזה מגניב בטירוף, זה מגניב בטירוף, כי זה משחק טריפל איי, וזה אומר, זה כאילו, זה פשוט, מעכשיו זה, זה עולם של מבוגרים, בוא נקרא לזה ככה. מעכשיו מפה זה טריפל איי, זה פותח דלתות להרבה דברים אחרים, כותבים מזל טוב, תודה רבה, תודה רמה. והדבר הכי גדול שבכל הסיפור הזה, זה שהחברה הזאת לא בארץ. החברה הזאת ממוקמת בפראג. אז כרגע אנחנו מתכננים מעבר. לא אנחנו, כתב... אני ואנה. כן. <laughs> <laughs> לא אנחנו. מתכננים <laughs> מעבר... או, או, לא, לא <laughs> לוקח אותן. לא, אתם רוצים להצטרף. אנחנו להצטרך... נשארים פה, איפה שיש סיבים, סיבים אופטיים, כי בפראג עוד לא הגיע סיבים אופטיים. יש סיבים אופטיים. תירגע, תירגע סיבים, סיבים אופטיים, תרגע, תרגע. אין סיבים אופטיים בפראג, הם מקבלים שם כלום. אה, אה, זהו, אז אה, אני, אז אה, ב... התהליך הזה מן הסתם לוקח הרבה מאוד זמן, בגלל שזה להוציא לא ויזות, אה, ויזות אירופאיות, וכל המעבר, ולהעביר את כל מה שאתם רואים מאחוריי. ולטפל בבירוקרטיה, מתברר שזה לא כזה קל לעזוב את הארץ מבחינה בירוקרטית. מתברר שיש דבר כזה ביטוח לאומי ומיסים וכל מיני דברים כאלו שצריך לטפל בהם. אז אנחנו עכשיו... אחרת אתה תחזור לפה כמו בר רפאלי ואימא שלך תיכנס לכלא. לכאורה. לכאורה. אז אנחנו מטפלים בזה. וזהו, וזה תהליך שבדרך כלל, לפי מה שדיברתי עם החברה, זה תהליך שבדרך כלל לוקח בין שלושה לארבעה חודשים. והם כאילו אז... מחכים לך את השלושה-ארבעה חודשים? כאילו, מבחינתם זה שפוי? אני מתחיל לעבוד בוורגיימינג בחודש, עוד, עוד חודש וקצת. כאילו מרחוק, אה, אוקיי, כן. ברמוט, ובינתיים אנחנו מסדרים את כל העניין, ואז אני עובר לפראג. הם מסדרים לך דירה והכל, או שזה הכל עליך? הם מסדרים, יש הרבה, עזוב, אני לא אכנס ל... למה? זה מעניין, זה חלק מה... אני, אז זהו, אז אתה יודע, הרבה אנשים שואלים אותי, כשאני סיפרתי לחברים ול... כאילו, כל מי שקשור לזה, שלא כמונו ששאלנו אם אתה נותן לנו את הפלייסטיישן. הרבה מאוד אנשים... אני לא שאלתי שום דבר כזה. הרבה מאוד אנשים שואלים על כל התהליך, על כל מה שקשור לזה. אז אני אגיד את האמת, אני חשבתי, השתעשעתי עם הרעיון של אולי לעשות סדרה של טיקטוקים או שורטים או וואטאבר של אה, על כל התהליך הזה, כי זה תהליך מאוד אה, ארוך, ואולי יש הרבה אנשים שמתעניינים בזה, של איך, איך אני עוזב את הארץ לתקופה... מה זה כלול. אם אתה לא עושה את זה, אתה לא יוטיובר, כאילו, זה חלק מהקטע של... אז אני חושב אולי לעשות איזו סדרת ולוגים כזאת על כל התהליך, כי הוא באמת מעניין. לי זה מאוד מעניין, ואני בטוח שהרבה אנשים ישאלו שאלות. דניאל מצחקק שם, אני מנסה להבין למה. הוא יודע שהוא יצטרך לערוך את זה, כי אתה תהיה עסוק בכל מיני דברים. לא, לא, לא קשור. לא, אז למה, דניאל, אתה רוצה... לא, לא. המדריך לעזיבת הארץ. המדריך, או מייגאד, לא בקטע כזה, לא בקטע. לא, תכתוב את זה עקב הבחירות האחרונות, להלן, המדריך לעזיבה לארץ. המדריך לשמאלני לנטישת ישראל. לא, זה לא באמת נטישה, כי זה... להפקרת. כן, אז זה תהליך, זה תהליך שלוקח זמן. המדריך לצמצום הסדק במדינת ישראל. אומייגאד, זה לא באמת להדריך, זה פשוט... ריחת המוחות. הנה. זה פשוט לשתף את התהליך. שאלו, הרבה אנשים שואלים, ואני בטוח שמי ששומע את הפודקאסט גם מתעניין בזה, מה יקרה עם הערוץ? הערוץ... נזכר. סתם. לא, אנחנו עוברים... אנחנו עוברים לצ'כית. לצ'כית. כן. ההבדל עם... צ'כיה זה, זה שעה, אז הכל הולך להיות כרגיל. יהיה אה, עכשיו תקופה, מן הסתם, ש... זה תמיד, לא, מה רגע. שאמרו, שאבא ואמא מתגרשים. לא, יהיה תקופה oh ש... תהיה תקופה שלמה, של לדעתי זה שלושה חודשים, שאני ודניאל נגיע לפה בשעה שבע, ונחכה שעה עד שיגאל יבין שאצלו זה שעה אחרת, ואז הכל יחזור להיות כרגיל. Um, כן, אז ייקח uh, טיפה זמן הסתגלות להבין איך זה קורה והכל, אבל uh, הערוץ ממשיך כרגיל. Um, יש לנו כבר כמה פרויקטים מתוכננים. Uh, דניאל כתב סרטון, אני, הוא אמר לי, יגאל, אתה חייב להקליט, אתה חייב להקליט, והבנתי למה הוא כל כך לחוץ על הסרטון, ואז קראתי אותו. <laughs> זה סרטון. <laughs> זה רעיון מגניב, זה רעיון מגניב, אבל uh, כן. אז uh, יש את זה, יש עוד כמה פרויקטים שאנחנו כאילו כבר מתוכננים, אז הכל כרגיל. Uh, אולי יהיה תקופה קצת יותר uh, שקטה, אבל זה בסדר, זה קורה, אני בטוח ש... יש לי עוד שם לסרטון, נו. No, נו. No. איך להפסיד בהתערבות ולברוח. אומייגאד. רעד פראג הוא טס כדי לא להודות. שהוא הפסיד. מה שמעניין, מה שמעניין רואה... בפראג זה שעם כל העניינים שכרגע קורים בין רוסיה לאוקראינה, יכול להיות שתחזור להיות עם דרכון רוסי. לא, חס וחסה. וחס אם, <laughs> אם הוא יצליח לכבוש את אוקראינה, אני בטוח שפראג תקרה אצלו, כאילו הוא הפסיד את פראג ממש לא מזמן. חס וחסה. <laughs> בכל מקרה <laughs> יש לי עדיין אזרחות ישראלית, אז הכל טוב ויפה. לא משנה, הנקודה היא... <laughs> אני כן, מאמין, זה... בשביל זה יש... איזה... <laughs> <laughs> כן, בשביל לחזור כשרה יותר שמה, כן. Yeah. בקיצור, בקיצור, אז בקיצור. זה, זה חדשות גדולות שהיו לי ורציתי לשתף. כרגע אנחנו עובדים נצחו? על הכל. אז, אז אם, יש לכם, אם יש לכם שאלות, אני רואה שכבר רגע, אז בשאלות. עכשיו במונדיאל אתה אוהד את פראג? אני לא אוהד אף אחד במונדיאל, זו הנקודה. עדן <laughs> אה, רב שואל, שואל שאל שאלה טובה. ברוקו ניצחו, זה ו... שיטות האלה. הנה. אני מדבר מהלב, את צרפת, אה, את ספרד. ו... אה, כן, <laughs> כן, נכון, נכון, בואו. אז שאלות כמו עדן רעב ועוד שאלות שהיו פה בצ'אט, אתם מוזמנים לכתוב עכשיו בחדר שאלות לפודקאסט ונשמור אותן לסוף אם אתם רוצים. <laughs> זהו, אז זה, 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 זה תהליך ארוך, זה, תה, זה קפיצה ענקית בשבילי מבחינת הקריירה. <laughs> וזהו, ויש סיכוי שהרבה uh, מהערוץ uh, שישחקו במשחקים. יש uh, פרויקט שאני לא יכול לדבר עליו, כי עכשיו... ב... כאילו, אני עדיין, <laughs> אני עדיין לא חתום על ה-NDA, אבל אמרו לי ששולחים לי NDA, um, שיש פרויקט חדש שאי אפשר לדבר עליו, שהוא תחת NDA, איזה מוזר זה לחתום על NDA. הם לא רוצים לתת לנו ספונסר לערוץ? אני רואה מלא שעושים ספונסר. אולי זה war of Spaceships. אני לא יכול להכחיש ולא יכול לאמץ. אבל כן, קיצור, יש דברים ממש מגניבים שמתכננים, ויכול להיות שהמשחק טריפל אי הבא שאתם תשחקו, זה יהיה תחת העיצוב שלי, אז זה מגניב מבחינתי זה קפיצה ענקית. קיצור, כן. זה ערוץ פחות. אומייגאד. זהו, אז זה ככה חדשות גדולות. האמת היא, אני גם חשבתי לעשות סרטון לערוץ הראשי של איך לקרוא קומיקסים, הפך אותי למיליונר. ככה לקרוא לזה ולדבר על זה קצת. על מה, על המיליונר או על הקומיקסים? גם וגם. Okay. אבל, אבל, בגלל שהתהליך הזה לוקח שלושה ארבעה חודשים, אז יש לנו עכשיו uh, עד מרץ, שאני אהיה בארץ, אני הולך לחרוש על כל uh, הקרנה, כל אירוע שיהיה, אני לא יודע אם יש פסטיבלים וכאלו, נעשה. וזה uh, משהו שדניאל ומתן לא יודעים, כי אני עדיין לא סיכמתי את זה, אבל uh, יש משהו שאני מתבשל, אולי איזשהו מפגש מעניין. Uh, שאולי יכלול איזושהי הקרנה, אבל אנחנו... הכל עדיין מתבשל. צריך להבטיח הבטחות גדולות בשביל מישהו שעוד מעט בורח ואנחנו נצטרך לקיים אותם לבד. לא, לא, יש משהו ש... זה הבטחות מאוד קיצור... פתאום הוא יברח עם כל הכסף של הכרטיסים. הנה. כל הכסף של הכרטיסים. עזוב, שיברח עם הכסף של הכרטיסים, אבל אם אנחנו נצטרך לנהל את כל האופרציה הזאתי לבד... בקיצור, אז יכול להיות שנעשה איזשהו מפגש לפני שאני הולך. זהו, אז נעשה משהו כזה לפני שאני אעזוב, לפני שאני אעזוב. אז זהו, אז תחכו לעוד מידע שקשור לזה. וראיתי פה מלא שאלות, אז אתם מוזמנים לשאול אותם בחדר שאלות לפודקאסט, ותשמרו. טוב, חדשות? זהו, ונעבור לחדשות. <חדשות> איך אני פה, שופך את הלב שלי, ודניאל. חדשות. יש משחק עוד שעה ועשר דקות. אה, לא צריך הפחות. ארבע, חדשות. יאללה. עם טובי האנשים שלנו. עם טובי האורחים שלנו. ו... חדשות. כן, אז החדשה הראשונה, שנראה לי באמת הייתה הכי חמה בזמן הזה בין הפודקאסטים, זה יצא הטרלר השלישי. Uh, הטרלר לסרט השלישי של כן. uh, okay. שומרי הגלקסיה, שומרי הגלקסיה וול שלוש uh, האמת אתה יודע, אני חשבתי איזה שהיו צריכים לשים את הטרלר, בסוף ההולידי holiday בזבוז הזדמנות, אבל... נו, בזבוז הזדמנות באמת. אבל הם כנראה חיכו בגלל הקומיקון הזה בברזיל, שהוא צובר תאוצה okay. בשנים האחרונות, אז הם שמרו אותו. Uh, אבל כן, הטרלר אני חייב להגיד, ממש ממש טוב, אני צפיתי בו איזה עשרה פעמים כבר, זה הרוב כזה ברצף, לא יודע, משהו מאוד מלנכולי כזה, מאוד... הבחירת שיר מדהימה, מאוד אהבתי את הטריילר הזה, מבשר רעות, וזה טוב, אני רוצה שיהיה הרבה דרמה, טיפה להוריד ברמה של ההומור, לא יודע אם זה באמת יקרה, אני אצטרך לפגות לסרט, אבל זה מה שאני מקווה. שלא יהיה לנו עוד תור לאב אנד פאנדר, אבל נתן לנו ממש טוב. היה לו באמת אווירה מלנכולית, אני חייב לגעת, בוא נדבר על הפיל בחדר. אדם וורלוק נראה צווח. למה? הוא נראה, תסתכל, אתה רואה את התמונה ששלחת? כן, שמע, אבל אתה יודע, זה באמצע כזה, אחרי האגרוף, זה כזה יוצא. זה נראה כאילו הלכתי לברנינגמן ופגשתי עם מישהו מסטול שנפל לתוך בריכת בוץ בצבע הזה. זה נראה רע, דניאל, זה לא נראה טוב. לא יודע, אני חושב שזה נראה טוב. נחכה לסרט. זה, זה נראה כמו את... קליפ את... משנות ה-70. מה, זה באמת... ראיתי, כן, זהו, רואים אותו לחצי שנייה. אממ... אני לא יודע, אדם וורלוק... אדם וורלוק בקומיקס הוא דמות ש... אתה יודע כשאדם וורלוק מופיע? הכל הולך להשתנות, הוא דמות דיוס מקינה כזאת, אקס מקינה, סליחה דיוס מקינה, אקס מקינה כזאת, דיוס אקס מקינה, כן, אבל, וכשאתה רואה אותו אתה צריך להרגיש את זה, לשנייה וחצי שראיתי אותו הוא נראה מגוחך, <laughs> הוא נראה כמו, אני לא יודע איך להגיד את זה, הוא נראה כמו, ראיתי אנשים שמתאפרים ככה, בפסטיבלים בבית שמש אה, בלי, לפסטיבל השמש העולה. זה, זה נראה מוזר, לא יודע, לא אהבתי אה, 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 את זה. ראה, גם עצמת... בסרט השני היה את, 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 את ה... אתה יודע, גולד פיפול, איך שקוראים להם. זה נראה מגוחך, זה נראה מגוחך. הטרלר היה נראה, כאילו, ממש נהנית עם הטרלר. <עד שרחתי> הם <ש> עם <ש> לא עשו... הגדיל לא ממנו בטרלר, שזה בחירה מוזרה. <ש> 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 כן, יכול להיות שאין לו כזה, שאין לו מקום מרכזי כמו, כמו כאילו בקומיקסים. שוב, אדם וורלוק בקומיקסים הוא דמות סופר חשובה, סופר סופר חשובה. אה, זה כן. נראה שפה שמים אותו קצת בשוליים של זה, חבל. אה, את... כן, אני, אני חושב שהוא חושב שהסרט יתמקד בעיקר ברוקט, אני חושב שהוא יהיה העוגן אה. הרגשי בוא נגיד. אה, כן, ואני חושב שזו בחירה טובה, כאילו, ונראה שכולם, כאילו, כן. חייב להגיד גם גמורה, גמורה, לא יודע, משהו בשונה, ולא יודע, השיער שלה, לא יודע, היא נראית הרבה יותר כזה מרשימה, לא יודע. מה שכן, בטוח אנשים ימותו. בטוח, מי אתה מהמר מהגרדיאנס שימות? תשמע, הבחירה אובייס רוקט, אני לא חושב שרוקט ימות. אני חושב שדרקס ימות בטוח. מאה אחוז. אני חושב גם שנבולה. נבולה ודרקס. ואולי פיטר, אבל אני לא בטוח. אני דרקס מאה אחוז ימות. רוקט, יכול להיות. אני חושב שאולי יהיה... אני חושב שהסרט יהיה... אוקיי, okay, יש בקומיקס, uh, יש סדרה שמדברת על זה שרוקט uh, חולה באיזושהי מחלה, והוא yeah. מתחיל, גם עשו על זה את הפודקאסט. על זה של הליו אינג, לא? כן. Uh, שרוקט חולה במחלה סופנית, והוא מנסה לסגור כל מיני קצוות חוט וכאלו. אני חושב שזה גם מה שהולך להיות בסרט, uh, שיגלו שרוקט חולה, או... גוס, כאילו גוסס, לא, או מותו. אני מטדר. חושב שזה יותר להתעמת עם העבר שלו, עם ה... אתה יודע, אני אה, חושב שזה היה זרישנרי וכל זה. אני, יכול להיות, אני חושב שזה יהיה פשוט הזרז, שבגלל זה הוא הולך להתעמת עם העבר שלו. אה, יכול להיות, יכול להיות ש... שוב, זה מה שאני חושב, ואני חושב שמשהו יקרה בסוף, יהיה טוויסט בסוף, שפיטר, פיטר קוויל, יעשה, יקריב מעצמו, כאילו הוא יחליט לא, רוקט, אנחנו נחשוב שרוקט הולך למות כל הסרט, ואז פיטר קוויל יקריב את עצמו, ופיטר קוויל יהיה... כן, אני לא מחושב. אגב, ג'יינג פלס גרן אמר שהוא צילם כמה סצנות מוות מיותרות, כדי שזה לא יודלף. הוא צילם הרבה דמויות שמותו, אבל בכוונה כדי למחוק כמה מהם יפה, יפה, יפה. כן אז נראה לי, נראה כן. לי ששניהם דרקס ופיטר. נ, נראה לי אחרי uh, טוני, הדמות עם הכי הרבה, טוני וסטיב, הדמות mm -hmm. עם הכי הרבה סטורי ארק. ואני חושב שבדרך לסיום שלו זה דווקא פיטר, יותר כן. אפילו מאשר טור אני חושב, יש לו ארק יותר אחיד כזה, ולדעתי עד כמה שאני אוהב אותו והוא אחת הדמות הכי אהובות עליי, באמצעי הוא באמת בכללי אני מאוד אוהב אותו, קריס פרד בכללי גם בתור שחקן. אני חושב שהמוות שלו יהיה הכי טוב, יהיה הכי עם <כן> הכי הרבה אימפקט, אני חושב. זה חבל שמפרויקט כזה כמו גרדיאן ודה גלקסי, שפיטר קוויל, שכריס פראט יכול לזהור, לנסוץ בד... בתפקיד הזה, הוא עובר, אנחנו נדבר על הטרלר? על מה? על <כן> מריו. שכחתי לשים את זה. לא נראה לי ששמנו את זה שבוע שעבר. לא משנה, בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה רגע. יכול להיות. לא משנה. דיברנו על הפוסטר, וזה יצא שעה אחרי זה. אז בוא נדבר על זה גם על הדרך. אז יצא גם הטרלר החדש של מריו, ומי שלא יודע, קריס פרט מדובב את מריו. הטרלר נראה מגניב בטירוף. ג'ק בלק. הוא כאילו, ג'ק בלק משחק את באוזר, משחק, מדובב את באוזר, והוא עושה עבודה מדהימה שם, כאילו, האנימציה מגניבה, באוזר מגניב, הסיפור נראה לי קצת מוזר, אבל בסדר, אני זורם עם זה, ואז אנחנו מגיעים לקריס פראט ולקול של מריו. יש פשוט קטע, באמת, הוא אפילו לא מנסה, יש בטריילר קטע שהוא מנס... הוא אפילו לא מנסה להישמע כמו מרי, הוא פשוט עושה let's go. וכאילו, די. <laughs> די, באמת, מפיטר קוויל, ממשחק כל כך טוב, אתה הולך לדבר הגרוע הזה. let's go. טוב, סבבה. בא. חבל, חבל, אבל... Uh... לא יודע, מה יש לך היום? הטריילר נראה טוב, אני חייב להגיד. הטריילר נראה מעולה. אני אף פעם לא הייתי ממש מריו, מריו, כאילו זה, כאילו זה. שחקתי בחלק מהמשחקים, אבל לא שחקתי ביותר מדי. אני מציין, נראית מצוינת, אני חושב שהאילומיניישן עשו עבודה טובה, ובאמת, אני חושב שמוגזם רצח הבכי על כספרט. די. ממש. אתה לא חושב שהוא משמע ממוכח? לא, אני חושב שזה... בלד סגו אני, אני מבין אותך, אבל בשאר, חשוב כזה... שהוא... כאילו, אלה שאומרים שהוא לא שינה שום דבר ואותו דבר, זה שקר. הוא חצי, הוא לא אול אין, אבל הוא חצי, ולדעתי, אני יכול להבין את הבחירה הזאת. אני חושב שמתן היה יכול לעשות דיבוב יותר טוב. דה, מה, יש לי מבטא איטלקי שאני יכול לעשות? תעשה מבטא איטלקי. מר. אני לא יודע לעשות מבטאים, אני ממש גרוע במבטאים. תעשה לט. לא. אבל מבטא איטלקי זה אפילו, לא. זה סתם קול של מריו, נו. לא. שאיזה יפני חשב עליו, והוא לא יודע בכלל איך איטלקים נשמעים. <laughs> נו. <laughs> אני, אני, ל... אני דווקא עם דניאל פה, כאילו, טריילר מדהים, נראה מעולה, מעולה. באמת לראות את הסרט הזה. מריו מבחינתי, כן. כאילו, שתבינו שמריו מבחינתי זה מה שפוקימון זה בשבילכם, כי כן, אני גדלתי על מריו. אה... אני חושב שהמשחק הראשון ששיחקתי בו זה היה מריו, אה, זה היה ילדות כאילו. אה, ואני לא, לא, כאילו, הטריילר הזה לא פגע בי בשום, בשום אופן, וגם הדיבוב, בסדר, אנחנו מבינים את זה. כן, גם אה, לואיג'י, גם איך קוראים לו, אה, צ'ארלי דיי, הוא אה... בקושי שינה את הקול שלו, ואף אחד לא מדבר על זה, כי הוא לא צריך. כאילו... אתה לא מביא שחקן כדי שישנה את הכושר, שלא תשמע אותו לחוצה. אני מסכים, אולי הוא היה צריך ללכת יותר, לא יודע, 70 כזה בפנים. מה? אבל כן, אנשים מגזים <אז> לתת זה פשוט, אני, חוש... אני, אני מסכים עם אנשים, עם בני האדם בכללי, אני... זה ליוק לא טוב. <laughs> ברגע ששמעתי את ה-let's go, זה היה, כאילו, זה הרס לי את כל הטרלר, כי הטרלר באמת נראה טוב. נראה <אנ> מעולה, אבל כן. הם, כאילו, <אסור> הם כאילו, זה, זה נראה כאילו, הם, הם, תראה, יש דברים שאתה מסתכל על משהו שמישהו עשה ואתה אומר בואנה זה נראה כאילו לא התאמץ בכלל זה הדברים הכי טובים אבל עומד <אסור> מאחורי זה כל כך הרבה מאמץ כי זה, זה פשוט כאילו הם לא עשו איזושהי אינטרפטציה לשום דבר זה פשוט נראה פלין סימפל כמו שאתה מדמיין את מריו ובגלל זה זה מתחבר לך כל כך טוב אז זה נראה נורא נורא פשוט כאילו הם עשו עבודה נורא נורא קלה אבל זה ממש לא, יש שם מאחורה לחשוב על איך לעשות את מריו שבאמת ייתן לך את ההרגשה של המריו מהמשחקים שזה ייראה קצת דמות ולא, לא יודע, התפרים האלה שרואים בכובע נראה פשוט מעולה, מעולה. אחרי שלמדנו מסוני כמה אפשר לפשל ב, ב, בסרט כזה, אני באמת להוריד לא בפניהם את הכובע. מה ה-let's go הזה, הווהו... די, למה אתה נדבק לזה? לא, די, כי זה לא חכה, לא, די, די, נו. מה? טוב, בוא נעבור לחדשה הבאה. לא, הווהו היה טוב, די, נו. נו, בוא נסכים לא להסכים, דניאל. בסדר, נסכים לא להסכים, אין בעיה. יאללה, חדשה הבאה. כן, אז הבאה, היו כמה ליהוקים בנוגע לדרדביל, הסדרה בורנגיין אז כמה ליהוקים, הליהוק הראשון זה מייקל גנדולפיני. הבן של ג'יימס uh, גנדולפיני זה שהשיחק איתו ניסטארק mm -hmm. שנכתר לפני כמה שנים טובות uh, אז הבן שלו התחיל לשחק הוא צריך גם את uh, טוני, uh, טוני uh, סופרנו הצעיר בסדת, uh, בסרט פריקול שהצאה לפני זה שנתיים. כן כן. שהסרט היה סבבה כאילו הסרט היה נחמד. הוא היה גם סבבה הוא לא היה מדהים אבל uh, בחירה מעניינת. לפי מה שהבנתי הוא כנראה ישחק את הבן של קינגפין, לקינפין יש כמה בנים בקומיקס, כרגע כן. יש לו כזה, אחד הסטורי ליינים שיש לו בן כזה, איך קוראים לו? בוטש משהו? מא... איזה שהוא שם אוסטרייני, <אז> כן. ויש עוד אחד שהוא כזה זייף את המוות שלו, משהו כזה, לא זוכר, בקומיקס. האמת, זה, זה בחירה מאוד מתה. כי אתה יודע, הוא הבן של זה ששיחק את טוני ספרנו, ועכשיו הוא כאילו ישחק את הבן של קינגפין. יש משהו מאוד מטא בזה, אבל אני עוד לא ראיתי משחק מדהים, כאילו ממש טוב שלו, אני, אני עוד לא יכול לשבול אותו בתור שחקן, לחיוב או לשלילה, אז אני צריך לחכות לגבי זה. עוד ליהוקים, יש את מרגריטה לווייבה לוי וסנדרין אולט, לא יודע, אני, אני לא, לא מכיר אותם. Uh, לפי מה שכתוב uh, אני חושב שאני לא זוכר מי, מי כתב על זה נראה לי דדליין הם כתבו שהם כנראה יהיו הלאב אינטרסט אחד של דרדוויל אחד של קינגפין uh, כי נראה שהסדרה תהיה ממש קוליד חצי דרדוויל חצי קינגפין כאילו שתיים יהיו הדמות הראשיות uh, ובנוסף לכל זה uh, צ'רלי קוקס כזה יודע, נראה לי זה היה בקומיקון בברזל אני לא זוכר אחד מהאלה אתה יודע שיש כזה אולם עם הרבה אנשים, כזה הוא אמר שהוא מאוד היה רוצה לראות את דרדביל בדדפול 3 בגלל שהטון של הסדרה די מתאים לזה, שזה okay. לא בושה, הייתי okay. רוצה לשמוע שזה גם מעלה טיפה חשש כי אני רואה שהאינטרנט שכה... ש... באופן ארגן... קולקטיבי היה רוצה ללכת הצידה, להתרחק מה... מה... כן? מהטון הזה של הקומדי 음... לא יודע, מה אתם חושבים? שמע, בכללי היה עוד חדשה, אני לא יודע אם אנחנו נדבר על זה עוד חדשה, אבל שאמרו שמרוול הולכים יותר על איכות, על קווי כמות או משהו כזה. אה, נראה. אה, כן, לא, אבל אה, אני חושב שהם שדר... לא יכולים לטעות כל כך עם דר דבל, כי יש להם טמפלייט שעבד טוב. אה, הם יודעים מה אנשים אוהבים, כי יש להם... בדרך כלל עם סדרות חדשות אז כזה מנסים למצוא את הטון ולראות מה הקהל יגיב ואיך כולם משתלבים ופה יש להם נוסחה די מוכנה. אז... לא יודע אגב עומר אני אגיב למה שעומר אומר מאז שבו בייגר חזר אם כבר בנוגע לדרדיוויל הייתי אומר שבו בייגר הוא יותר ימשוך לכיוון של הפיג'י פרטין כי בוב uh, צ'ייפק למרות שהוא עושה הרבה דברים גרועים הוא כן היה מוכן יותר לנסות וללכת ל-Rated מה שבוב אייגר פחות רוצה אז בנוגע לדר דייבל הייתי אומר שזה אם כבר עובד לצד השני לא שאני חושב שיהיה באמת השפעה של בוב אייגר לצדרה כי באמת בתהליכים של כבר כתיבה יש כבר צוות שעובד על זה אני לא חושב שהוא באמת uh, אתה יודע ייגע uh, בזה כי אתה יודע הוא מנכ"ל של דיסני הוא לא באמת הולך לסדרה סופר ואתה יודע, כותב דברים. קיצר, כן. אוקיי, שוב, קשה לי להבין כמה הם יכולים לטעות, במיוחד ש שקווין פייגי אמר הרבה דברים טובים על הסדרה הקודמת, והוא מאוד אוהב את הדמות ומאוד אוהב את שרלי קוקס, אז אני נותן להם את הקרדיט שלי. אני רק אגיד, 18 פרקים, אם פרק אחד יש חצי שעה, אני פשוט פורש נראה לי. אפילו פרק אחד, פחות מ-40 דקות, ביי. אני אמא... שונא את הפרקים הקצרים ש... האלה בדיסני פלוס. <laughs> כן, כן. כן, לא, לא, לסדרה כזאת הם צריכים יותר. צריכים יותר. טוב, נעבור לחדשה הבאה. כן, החדשה שאתה ביקשת, בוא... יוטיוב. <laughs> <laughs> <YouTube. laughs> בבקשה. לא, לא, היית פשוט יכול לשים תמונה שלו. הייתי חייב. תשחק את זה. אני חייב להגיד שאני שלחתי לדניאל תמונה טובה יותר. פשוט תשים תמונה של קניה. אומייגד, אני מוחק את זה. פשוט תשים תמונה של קניה ווייז. זה לא זה שמחקת את זה משם, זה מרוח פה על כל הזה. זה ביוטיוב. איזה... חיים, סיים, סיים בינתיים את התמונה שלך. אה, לא! אל תשלחו לא, תמונות כאלו. מה? נועם, לא, אנחנו אל תשלחו את הגישה תמונות תמונות כאלו. Oh <laughs> כן, רגע, בוא... נחליף תמונה. שאני רוצה תמונות גם בערך ג'ון. אני לא רוצה... בקיצור... אני רוצה לשים את התמונה שאני שלחתי לדניאל, אבל זה... אל תגזים! ימחקו אותנו. תאמין שים את זאת, הנה, <laughs> כן, <laughs> זאתי, <laughs> תודה לאל. <שיש> הוא, <כרגע שיש> uh, הוא כרגע עושה טור, הוא כרגע עושה סבב הופעות. רק במקום ההופעות של, אתה יודע, לשיר, סבב הופעות בפודקאסטים, שהוא, אני אומר לך, צפיתי ברובם, אם לא בכולם, והוא רק מקצין, והולך יותר ויותר עמוק באנטישמיות שלו, <שיש> שזה זה, זה, זה מרשים אפילו, אני, אני חייב להגיד, זה מרשים כמה בן אדם יכול להקצין משבוע לשבוע. בוא תספר, תעשה לנו תקציר. דיברנו על זה בפודקאסט, אני לא זוכר. נראה לי דיברנו על כמה דברים, כן. אוקיי. איפה להתחיל אפילו? קניוס יש לו בעיה, שהרבה... שהוא מסוכסך כלכלית עם כל כך הרבה חברות, אם זה בלנסיאגה, אם זה גאפ, אם זה אדידס, אם זה דברים אישיים, אם זה במוזיקה, בלה בלה בלה. והוא אומר ah, הרבה מהם היו יהודים, הרבה אנשים שדפקו אותי היו יהודים, לכן אני רב עם כל היהודים שבעולם. מחשבה מטומטמת של מטומטם, והיהודים שולטים במדיה, שולטים בזה, הוא תמיד רב עם המדיה והחדשות כל הקריירה שלו, ועכשיו הוא מצא את ה... באמת, הסייר לעזאזל המושלם שהוא יכול להצביע עליו, לא אני הבעיה, לא אני דפקתי לעצמי את החיים, את המשפחה שלי, את הקריירה שלי, לא, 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 הם. גם כמו שנועם כותב, אני חושב שאנחנו זה יותר מאשר הם. אנחנו. כמו שנועם כותב, אז הרבה שיראו שפי דיווידסון הוא חצי יהודי או וואטאבר, אז בגלל זה, בגלל שהוא יצא עם קים. קיצר, בשנים האחרונות הוא גם נהיה יותר ויותר דתי ועכשיו הוא כבר דתי ממש קיצוני. דתי אבל לא יהודי, פמדמליסטי. לא יהודי דתי. <laughs> כן, דתי <laughs> נוצרי. כן. וכשאתה נכנס לרזולוציות האלה זה מגיע, אתה יודע, היהודים הרגו את ישו, זה, זה כאילו אנטישמיות מה, הכי ישנה וזה, אתה יודע, השטן, <laughs> הוא, הוא כבר הרבה שנים מדבר על השטן. כל דבר בחיים שלו שרע, זה השטן, השטן שם מכשולים. אני אף פעם לא הבנתי את זה, אגב. רק לשנייה לעשות מעקף. זה ממש מצחיק אותי שהרבה אנשים, כי אני שמעתי את זה כמה פעמים בחיים שמאשימים כזה, מה יהודה בן קריות הסגיר את ישו. אבל מי שהרג אותו זה הרומאים. אני לא רואה שאנשים יוצאים ושונאים איטלקים ורומאים, וכאילו... אני לא רואה אנטישמיות נגדם, אבל... אין באמת גיון בדברים כאלו, זה... לא, כן. יש, יש, כאילו, זה לא הסיפור המלא, אבל לא ניכנס לזה. איש קראי. כן, כן, והוא גם רואה את עצמו כאיוב, כל השטויות האלה, אתה יודע, השטן הוא שם מכשולים כדי לבחון אותי, בלה בלה בלה, כל השטויות האלה, קיצר. קיצור. והוא יותר, כאילו, והוא התחיל לריב עם אדידס וכאלה, ואתה יודע, Uh, הרבה ראפרים אחרים, כאילו נגיד פאף uh, דדי כזה רצה לדבר איתו כדי שהוא יפסיק, וואו wow, הוא עשה גם את ה-white lives matter, uh, Matters, וכל השטויות האלה עם החולצה בלה בלה בלה, ננסה להרוויח כמה שקלים, uh, לא שקלים, כמה דולרים, פרקית, <laughs> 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 uh, <laughs> uh, <laughs> uh, <laughs> על גב uh, של <laughs> ימנים בזה, בארה״ב, קיצר, פאפ דדי רצה לדבר איתו, פאפ דדי יש לו דברים כאילו קשרים בוא נגיד של הקילוקסטרים וכאלה הוא בא מהעולם הזה 아, אוקיי. ואז כזה הוא רוצה לדבר איתו בוא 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 אני אדבר איתך קניה כל, כל פעם שקניה עושה הרבה בעיות האלה מנסים לסדר אותו <laughs> והוא כזה מרגיש מאוים ואז כזה <laughs> פעם דדי, תגיד ליהודי ששלח אותך שאני לא זה רק אחרי שתבוא בלי הזה אז נדבר כזה והוא, והוא נהיה ממש פרנואיד ש... ירצחו אותו, פרס טדי וכל הגנגסטרים וכאלה. ועכשיו אגב, עכשיו הוא חושב שהמוסד ירצח אותו. אשכרה, אמרתי כמה פעמים. מה הוא אמר? מה הוא אמר? קיצר, הוא נהיה יותר גרוע וגרוע מפודקאסט לפודקאסט, וכולם אומרים לו, אה, בסדר, אולי דפקו אותך כמה יהודים, אבל מפה איך אתה משליך על כולם? כאילו, אתה מבין שזה משוגע? לא, לא, לא מבין. אז הוא הגיע לאלכס ג'ונס, לפני זה, אוקיי? Okay? הוא התחיל okay. להתחבר לכמה אנשים שהם על גבול הניאו על גבול העליונות הלבנה בארצות הברית, הרבה טרולים ימניים כמו נויק פואנטס וכאלה, okay. שפשוט הם בשוליים של האינטרנט, אתה יודע, עושים את הכסף שלהם, גריפטרים כאלו, mm -hmm. והם ראו ש... עושים פודקאסטים כאלה שמוזרים כל כאלה מיני כאלה, זה, כן. <laughs> כן, בדיוק, תוכניות כאלו. שהם בשוליים של האינטרנט אבל מרוויחים הרבה כסף ו... בגלל שאומרים דברים מטומטמים וגם יש תרומות תמיד יש לזה המלא מלא מלא תרומות, זה... כן, כן, כן. והם זיהו שהוא יהיה האבטר שלהם והם יש כמו נבלות כאלו יש עלוקות כאלה ישר כולם קפצו עליו כן. ו... כן, אבל נבלות זה לא יותר כמו עלוקות כי הם לא באים להרוג אותו אלא אוקיי. למצוא לו את הדם ואת הכסף בוא נגיד ככה. קיצר, אז הרבה מאלה eh, חברו אליו והוא רק יותר הקצין. Eh, כאילו <gibles> הוא <זה> שואב, <שם>, חזר לטוויטר. הוא, הוא שואב את האנטישמיות הימנית של אתה יודע הניאו נאצים וגם את ה nation of Islam slum של פרחן שהוא תמיד אהב אותם במקום אחר. שזה זה, זה כאילו, אתה מכיר את תיאוריית האורסשו שהקיצונים שה כאילו בסוף נפגשים באמצע. Okay. כאילו? <gibles> זה, זה כאילו קניה הוא החוכה, ההוכחה לתיאוריה הזאת uh, של הקיצונים משני הצדדים. בקיצור הוא האייפקס. Okay. Okay. Okay, אז... מה שקרה נקרה? השבוע. הוא הגיע לא�... לאלכס ג'ונס, שהוא בן אדם ש... קונספירטור זה להגיד את זה בעדינות, כן? הבן אדם, יש הרבה דברים, הוא חי קונספירציות, הוא אישי מתחרל לא ב-9-11. בטוח כן. ראיתם מימים. אין מישהו בעולם הזה שלא מאמין ממשלה. הוא בן אדם מאוד מצחיק, אני אגיד את זה, זה כן, הוא בן אדם מאוד מצחיק. יש לו גם כאילו פודקאסט עם ג'ו רוגן שהוא היה ממש מצחיק, כזה. יש איזה שורה אחת שאני לא יודע אם אני יכול להגיד, כזה... עדיף שלא, עדיף שלא. לא, לא, יש איזה גיף. אוקיי. בקיצור רגע, לפני אלכס, בזמן שדניאל מחפש, לפני אלכס ג'ונס, את קניה ווסט, הדיחו מטוויטר, כאילו עשו לו בן מטוויטר, ועכשיו כשאילון מאסק חזר והוא לפני... מגלה טוויטר. אה, כן, הביאו לו, אז הוא עשה ציוץ של I'm gonna use a def CON free on, the, Jew on yeah. the Jewish people, on the Jews, whatever, yeah. הוא ניסה להגיד def CON כאילו d-e-f, yeah. שזה תוכנית uh, כזה חירום אמריקאית, יש כזה 1, 2, 3, ארבע, חמש, שש. אני חושב ששש זה הכי גר. הוא ניסה להגיד דף קונ, אבל הוא היה שתוי טיפה, עייף טיפה, והוא כתב דף, כאילו מוות. אז הוא כל הזמן חופר על זה, אה, טעות אחת, אתה יודע, מיספלינג, זה, אבל כאילו, זה כבר מעבר, הרבה מעבר לזה. וואלה, אין גיף של זה, אה? לא. קיצור, אז הוא היה זה, הוא יצא ליהודים בטוויטר. והכל, כן. ואז הוא הגיע ל... הוא, הוא הגיע לאלכס ג'ונס עם מסכה וכאלה, וכשאתה גורם לאלכס ג'ונס להיות שפוי, להיות הבן אדם לי. השפוי בחדר, הבן אדם עם החשיבה הלוגית בחדר, אתה יודע שאתה הגעת למחוזות הכי הכי מטומטמים, קוספירטירים ואנטישמיים שיש, שאפילו הוא צריך... 아, אבל לא כל היהודים נכון כאילו זה לא זה יש את המאפיה היהודית יש את המוסד יש זה כאילו <laughs> יש לו הרבה I... כאילו בכל הפודקאסט הזה בתוכנית הוא כזה אומר אה ישראל הר...... אני לא חושב שהיהודים הם שולטים בעולם כי הרי המון אנשים בישראל מתו בגלל ה-COVID VACCINES אם yeah, הם no, המציאו את ה-COVID VACCINES מה הם היו הורגים את עצמם איזה הוא הביא איזה מספרים ענקים כאילו הייתה פה מגפת מוות שאתה יודע אולי שליש מאוכלוסייה מתה כך הוא גרם לזה להישמע. אגב אני צפיתי בכל התוכנית שלו באלכס. כן אני צפיתי גם השבוע גם כי זה היה מאוד מאוד מצחיק. מאוד דווק. ואלכס ג'ונס כל פעם מנסה אתה יודע להוריד אותו מאזם. לתת לו צ'אנס. מנסה לתת לו סולם. כן אבל אני לא חושב שאפשר להאשים את כל היהודים. לא את כולם. כזה. ממש ממש לזקק שנייה את מה שאני לא יכול להגיד כמה מילים בגלל שיוטיוב כנראה. ושיש דבר אחד אחרון אתמול הוא היה בעוד פודקאסט של איזה אחד שהוא גם על הגבול נאו נאצי כזה באזור חיוג בוא נגיד ככה קוראים לו גווין משהו לא זוכר. אה כן אני יודע יותר מדבר. ואז הוא כזה אפילו הוא הבן אדם הזה שמע אבל אתה יודע. שחורים בארצות הברית יש להם את אחוזי אלימות הכי גבוהים בארצות הברית אני לא יכול ללכת אה, לכל אה, מישהו שחור בארצות הברית ולחשוב אה הוא יהיה אה, אלים הוא יהיה עבריין נכון כאילו אני לא יכול להשליך, כל פעם שאני פוגש מישהו חדש אני לא יכול להשליך את הסטטיסטיקה עליו ואז כזה, אז אתה לא יכול לעשות את זה על יהודים לופ, זה, כאן אומר, אני יכול כולם אז לזקק את מה שהוא אמר. אה, כן, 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 אני צריך להזכיר, הוא אמר גם, אני אוהב את היטלר. תודה רבה. יש דברים טובים בהיטלר, יש בלה בלה בלה, הוא עשה הרבה טובים, הרבה דברים טובים. הוא פשוט באיזשהו שלב הרים את היד ואמר, אני, כאילו, אלכס ג'ונס אומר כזה, מי, כאילו, היטלר, מישהו נאצי. כן, אבל אנחנו לא אוהבים את הנאצים, נכון? כן. ואז, אני, כזה. אני רואה מרים את היד ואומר, אני נאצי, אני נאצי. כן, כן. אמר כזה, הוא דיבר על זה שהוא אוהב את היטלר, הוא דיבר על זה שהיטלר עשה הרבה דברים טובים. Yeah. הוא, הוא מנסה ש... לתרץ את זה בטוקיו, yeah. אני נוצרי, אני צריך לאהוב את yeah. כולם, זה המצווה. זה לא באמת, זה, זה תירוץ, uh, הוא עבר את זה עוד הרבה. הוא דיבר על זה שמי באמת יודע אם, אם היו שש מיליון יהודים שנהרגו בשואה. כן, yeah, הוא גם נהיה, אגב זה שואה. גם מושב מניק פואנטס, הוא גם מכחיש yeah. שואה ודברים כאלה. Uh, um, הוא, הוא דיבר גם על זה. אז אחרי הקטע באלכס ג'ונס, תוך כדי התוכנית עם אלכס ג'ונס, כל טוויטר היו על זה, זה היה די מצחיק, זה די משעשע. Uh, אז אחרי שהוא סיים את התוכנית הוא פרסם uh, יש סמל של זה קאט בקנדה אני חושב, שהיא שזה... שילבה בין מגן דוד לצו קרס, okay. אז הוא פרסם את זה בטוויטר, oh, ו... God. ואז כזה אילון אילון שלח לו בפרטי, אה, כשהוא שלח את זה הוא אמר love speech, הקטע הכי מטומטם שלו, שהוא אומר את הדברים הוא הכי נבזיים, ואז, אלפר... ואז הוא אומר love speech, אה, כן, טיפה כמו אלפר, אילון אומר לו, This is not love speech, this is not love, ואז כזה, מי אתה שתשפוט? בן אדם שקנה את טוויטר, ביי, כאילו. ואז הוא קיבל time out, לא יודע, לשבוע נראה. קיצור, זה דבילי, דבילי לחלוטין. אז פיצר יהיה דולף, נראה לי זהו. לא תהיה קריירה יותר. לא, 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 נכון, כן. הייתי חייב לדבר על זה, כי זה גם קשור, אנחנו דיברנו על קניה ווסטר, זה גם אומר, קשור לישראל. עוד משהו נכון. בקטנה. נו. לא. אה, הוא משתמש בטריק של, בוא נגיד, מהשמאל הפוליטי בארצות הברית, של אנשים אנטישמים שם, בצד הזה, שהם לא רוצים שיכרו להם אנטישמים, הם לא אומרים יהודים, הם אומרים ציונים. למרות שהם מדברים אפילו על יהדות ארצות הברית. אז הוא הרבה פעמים גם משתמש בטריק הזה, רק באופן הכי מטומטם שיש. מנסה לעשות, אבל מה זה אומר יהודים? כן, אה, כן, כן. הבדיחה עם הרשת והיאו, השוקויאו. האמת לקח לי, כן, אני מכיר את היהו הזה, את השוקו הזה. זה היה מטומטם לגמרי. סטופד, סטופד, סטופד. היה עוד משהו שרציתי להגיד. אה, כן, כן. הוא אומר אה כולם אומרים שאני אתאבד ובלה בלה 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 יש לי מחול שפש זה לא נכון הם משקרים אתה יודעים למה הם אומרים את זה? כי הם שולחים אחריי את המוסד. המוסד ירצח אותי ואז הם יגידו לכם שהתאבדתי. כאילו דברים כאלה כאילו. קיצור זה החדשה כאן יווסט. אה כן מסתבר שאנחנו רצחנו את Jfk ידעתם את זה? זה מה שהוא אומר גם כן. טוב, בוא נעבור לחדשה הבאה, נתנו מספיק במה לקניה. כן, אז עוברים לפסיכופת אחר. הפלאש. אומייגאד, נו. אבל לא, לא, לא חדשה כזאתי, לא חדשה כזאתי. אוקיי. הסרט הוקדם בשבוע. בשבוע. מ-23 ליוני, מוקדם ל-16 ביוני, יצא גם פוסטר. אני חייב My להגיד, זה אפילו, אפילו לא נראה כמוהו, אני לא, לא בטוח מה קשר פה. לא, זה לא הראשונה. הראשונה, הסרט הראשון בהיסטוריה אני... מאז פרוץ המגפה שמקדים את זמנו? ל... לא, יש, יש. להתחשב <בליק> <בליק> <אתה חייב חייב> בזה שדחו אותו בשנה וחצי, כן, שנתיים, לא אז... לא משנה, תשמע. <אח> למה אתה חושב, <אח> למה <אח> אתה חושב שהוא הוקדם? <אח> אני אשאל את זה ככה. בגלל שזה כן, סרט אני... יותר <אח> גדול, נו. כן, אולי כדי לרווח עם סרט גדול שיצא אחרי זה, נגיד מה עוד יש לזה בתקופה הזאת? לא יודע, זה יוני, זה בקיץ, קיץ, יש הרבה סרטים. אוקיי, אולי הם יודעים שיוצא סרט אחר והם מרווחים אותו? לא, כנראה... אולי כן יאמר להם. כן, כן. טוב. למה מודיעים על דברים כאלה בכלל שבוע? איזה... דבילי זה להודיע על השבוע. לא, אבל כדי שתתארגן. אתה צריך להגיד, מה, מתי היית בסרט? שידעו. כן, מה, בית קולנוע צריך להתארגן, לשלוח ליגאל תקנת בכורה, לא לשלוח למתן, יגאל צריך ללכת לתקנות חולצה בשביל התקנונה. עכשיו שאני אעזוב, אתה יכול לקבל את כל ה... אה, תודה באמת. תודה. טוב, חדשה הבאה. יאללה, הבאה כן, חדשה הבאה, יצא עוד פוסטר. באמת פוסטר ממש מגניב, וג'יימס גן פרסם את הפוסטר של בלו ביטל. אני אשלח את הפוסטר המלא האמת אני חייב להגיד, אני ממש אהבתי את ה... כאילו, את הסמל. ההיצג של הביטל, כן. כן, העצוב הצבעים. זה נורא לא עוד מאיים. עוד פעם, שפה פה <laughs> זה נורא לא <laughs> מאיים, אבל זה כאילו, נגיד הסמל של ספיידר. למה צריך אני... לאיים? זה נחמד, חמוד. טוב, אוקיי. מה, אני, זה... אני אגיד מה, אני ראיתי את הפוסטר, הפוסטר נראה מגניב ממש. אני כאילו לא בטוח, אחרי כל הבלאגן שהיה עם איזה כאילו כל מה שעד עכשיו הביטולים וה... שהסטודיו בעצם מת, אני לא בטוח לגבי... זה סרט, נכון? אני לא בטוח מה יהיה עם זה. פשוט לא יודע מה הולך להיות עם זה. אני <אז> ואני מאוד אוהב את הדמות של בלו ביטל. אני כל כך מקווה שזה יהיה טוב. אני קצת קיוויתי שיבטלו את זה, קצת קיוויתי שיבטלו את לא. זה, כי אני לא חושב שזה הולך להיות טוב. לא יודע, יש לי תחושה כזאת, וזה ממש חבל, כי אני לא רוצה שיהיה פלופ לבלו ביטל, כי אני ממש אוהב את הדמות, ואני ממש רוצה שיעשו איתה עוד דברים. Yeah. טוב, בסדר, נראה. Yeah. אבל... Yeah. Uh... אני גם מקווה ממש uh, לטוב. בסדר, יש עוד חדשות DC השבוע, לא? ג'יימס גן פרסם משהו. אני חושב שג'יימס גן פרסם שיש לו תוכניות גדולות לדיסי עם תמונה של קינגדום קאם. לא זה סתם we're making plans כי הרי בקומיקס הם כאילו זה סתם כאילו המחשה. לא באמת. כן ברור זה לא זה אבל אולי יש לו משהו שמתוכנן עם קאם ואתה יודע מה דניאל למי קורה יותר מדי. למי היה בתכנון של DC, איך מצילים את DC, את קינגדום קאם? לזה שהפסיד. לזה שניצח בשתיים מתוך שלוש. <laughs> איך זה הפסיד, הפסיד? אני לא יודע. במלחמה, ניצחת בקרבות, אי אבל אפשר לעשות במלחמה. ככה. אי אפשר לעשות ככה, <laughs> אבל בסדר. <laughs> <אם>, אבל uh, אני חושב שג'יימס גן גאון, אם עכשיו הוא יעשה את קינגדום קאם וימחק את כל מה שהיה עד עכשיו, איזה רעיון טוב זה, אה? נכון, דניאל? אני חושב, הרעיון יותר טוב, אני חושב. אומייגאד. Oh <laughs> <laughs> קיצור, כן, אז בלו ביטל, yeah. אני מאוד yeah. מקווה שזה יהיה טוב. Yeah. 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 אז yeah. מתגבא, uh, מתבגר uh, גיבור אחד, עוברים yeah. לשני. Uh, יצאה עוד תמונה, <laughs> להקרוס את זה, פיידרוורס. <laughs> אוי, <laughs> זה כזה טוב. עכשיו להגיד, אני לא בטוח... <laughs> <laughs> אני רוצה <laughs> את התמונה הזאת. עשר טיפה מציק, לי, לא יודע, משהו בשיער שלה. מה? בגלל שהם הפוכים. אני יודע, אני יודע. מעולה, אני עושה כזה תמונה על סלון. אגב, זה בחירה מעניינת, הסמל שלו הפוך? הסמל שלו? לא, נראה לי זה היה ככה ב... זה היה ככה? הוא עשה את זה, זה, נראה לי שכן, די בטוח שכן. איזה תמונה? אבל מהתמונה הזאת שראיתי, מלס מורלס נראה, נראה שיש קפיצת זמן. בין הסרט הקודם לזה, כאילו, ממש קפיצת זמן. אתה שוכח? מלא אתה, מלא אתה, מלא. אתה, כנראה אין לך אחיינים, נכון? יש לי אחיינים. הם גדלים מהר. לא. מה זה גדלים מהר? מה? אתה, אתה רואה אותם שבוע אחרי שבוע, ופתאום הם תופסים איזה 30 סנטימטר גובה, ומגדלים זקן ושערות בבית בצ'כי. <laughs> זה <laughs> כאילו, בום. למיילס מואלז יש גב פה, הוא נראה כמו, כאילו, לפחות בין 16-17. שמונה עשרה? לא ראית ילדים בני לא שלוש עשרה כנראה בזמן האחרון. תודה לאל. כן, כן. <laughs> תודה לאל. הכל, הכל בסדר, 에... הוא לא עשה שום קפיצה, אז אתה פשוט לא ראית אותו שבוע. תשמע, הוא נראה, אם, אם ככה ילדים בני חמש עשרה, ארבע עשרה נראים, פפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפפ הוא נראה הרבה יותר מבוגר מזה. יכול להיות שלא תהיה קפיצה זמן, ובאמת פשוט ביגרו אותו ככה, אבל uh, מרגיש לי שתהיה איזושהי קפיצת זמן. שאנחנו נקבל בסרט הזה מיילס מוראלס כי בסרט הקודם זה היה האוריג'ן שלו, כן. ואנחנו קיבלנו מיילס מוראלס שלומד ומגזר כאילו, זה. שובב, כאילו עוד ילדותי אה... בשובבות, לא, לא ילדותי, לא, הוא לא היה מטומטם או משהו. הוא לא... הוא היה ילדותי לא, בשובבות הטמטום... שלו. הטמטום שלו נשאר לכל אורך הקריירה שלו. כן, של זה לא עולם. אפשר אפשר לשאול שאלה? לא, איך שם, הם יושבים לא, הפוך? מה זאת אומרת? הרי אמור להיות בידיים וברגליים את השערות האלו. הם גידלו לא. בטוסיק. לא, לא, ברגליים יש להם, מחזיקים עם הרגליים. אולי אולי, הם, אולי זה משהו שאתה לא... לא זה... נראה לי נוח. הם, הם יושבים שם עם בטמן. הוא מלמד אותם בקיצור, איך לשבת איזה בקיצור... אז אה, קיבלנו כן. בסרט הקודם, מיילס מורלס לא מנוסה. זה יכול להיות שנקבל בסרט הזה, מיילס מורלס שכבר כמה שנים... כאילו יש לו כבר ניסיון של כמה שנים שהוא כבר עבר תהליך והכל. אני אשמח, אני האמת היא ממש אשמח לראות ספיידרמן קצת יותר לא לגמרי אוריג'ן אבל יותר מנוסה. אני לא אכפת לי, שתהיה את ספיידר ספיידרמן. טוב, נעבור לחדשה הבאה. חדשה הבאה הייתה טרדר לסדרת ספינוף של The Voice ג'ן וי היה נראה סבבה, זה עוד לא קנה אותי בינתיים, כאילו, מהטריילר. נשחקות, נראה מעניין אבל. מתן אתה השלמת כבר את הזה? לא. כן, הטריילר נראה מגניב. למה זה לא קנה אותך? מה, כאילו... לא יודע. ננסה לחכות, זה במיוחד בנוגע לדמויות, לא יודע, אני מניחה אני לא מכיר אותם, אז אולי בגלל זה. לא יודע, נראה מה הסיפור בדיוק. זה מרגיש לי שילוב מושלם בין סיפור בית ספר מתבגרים כזה, זה לא באמת בית ספר, אבל זה בסדר, לבין הטון האפל של דה בויז. אני, אני מאוד אוהב את זה. אני גם אוהב שילדים, הרבה פעמים שיש סרט, סרטים או סדרות כמו The Boys שהן יותר גוריות, כאילו יותר כזה עם דם ורצח וכל מיני כאלו, זה מבוגרים. מבוגרים עושים את זה. אני אוהב שילדים רוצחים אנשים. <laughs> לא אומרים מספיק שילדים מתעללים באנשים. חבל, זה, זה הרבה יותר... לא, <laughs> אתה <חסר laughs> מחפש עכשיו סדרת וזה. Work Lock Orange, כאילו בילדים, בנוער? בדיוק. זה אנגר גיימס? גם, כן. אגב, אני חושב שבגלל זה אנגר גיימס הצליח. אבל... קיצור, כן. אתה אומר, זה הז'אנר שחסר כרגע. יוס קילי. מתן, אני שולח לך תמונה חדשה. איך נקרא לזה? יוס... יוס... צריך לחשוב על איזשהו שם. גור. אז כן, הטריילר נהיה ממש טוב, אני הולך לראות את הסדרה כמו כולנו. כולם הולכים לראות את הסדרה. בוא לא נעבוד על אף אחד. Uhm, טוב, בוא נמשיך. אני, <לרקה> אני חייב לתתOkay. לסיים עם, עם זה, ואני לא יודע למה, אני לא מצליח לסיים את דה בויז. זה משהו, כאילו, קשה לי, קשה לי לגשת לזה, כי זה לא נגיש. אז צריך לעשות כל מיני uh, תהליכים <מה> בשביל <ג liber exempel> לגשת בו לגש לגש בו, לזה. מה זה, נגיש בעולם? זה אולי לך, לי זה לא נגיש. אתה, שעכשיו okay. גר בצ'כיה, זה יותר נגיש לך כנראה. אה, מייגאד. אגב, אתה יודע שיש הרבה סרטים וסדרות שמצלמים בפראג? ברור. נגיד הרבה מה... את טריפל-אקס צילמו בפראג. זה בין הכי מפורסמים שצילמו בפראג. מכל הדוגמאות דוגמאות טריפל-אקס? לא, כי זה גם הכי מזוהה עם פראג, את ספיידרמן, פאר from home, צילמו בפראג. כן, לא, הרבה ממשימות כלפי אפשרית. נכון, נכון. פראג היא מדהימה, פראג היא אירופה קלאסית. אני תמיד צחקתי שפראג היא צרפת בלי צרפתים, וזה עושה אותה צרפת הרבה יותר יפה מצרפת. בלי צרפתים. כן, כן, היא מדהימה, אני מת על, אמרתי לך כמה פעמים. חדשה הבאה. חולה על פראג. כן. כן, אז חדשה הבאה מה ששלחתי לך, מתן? חדשה הבאה מה ששלחת לי, מתן? כן, כן, זהו, זה כבר פה. אז כן, החדשה הבאה, שאני טיפה שמתי את עצמי, ואז שכחתי לשים בתמונות. אז הסדרה של ונסדיי, בנטפליקס, באופן מאוד מאוד מפתיע, תלוי את מי הצליחה ברמה באמת באמת מרשימה. ואנחנו משום מה לא עשינו לזה. כן, כן. מעניין למה לא עשיתי. היא השתפתה לעונה ארבע של סטרנג' אק פינגס, שזה פשוט... מטומטם לגמרי, סדרה חדשה, אתה יודע, מאיפה זה בא, וזה זה יכול להיות של נטפליקס להביא אה, לעיתים אה, משום מקום. לשעמם כאילו... אותנו מלא מלא זמן, ואז לזרוק איזה עצם. אבל מה? זה, זה אבל זה זה מה... היכולת שלהם, להפוך דברים לממש ענקיים, שאתה יודע... או, ש, ש... או של... שפשוט תשים את הדברים על השולחן, זאת סדרה מאוד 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 טובה. זה הכל. Yeah, זה no. בטח שזה חלק מזה, עוד פעם, אני לא צפיתי, אני לא יכול להגיד, אבל אני בטוח שזה חלק מזה שהיא התקבלה ממש טוב, אנשים צעירים אהבו אותה, שזה מאוד מאוד טערם, אתה יודע, טיקטוק ודברים כאלו, נהייתה מאוד ויראלית בגלל הריקוד וכל זה. אז כן, אבל עוד פעם, זה, זה פשוט חוזר כל הזמן אצל נטפליקס, כל פעם משהו אחר, לא יודע אם זה סקוויד גיימס, היא גם השתלטה, אם זה, איך קוראים לו אז זה הרוצח סדרתי, שגם הגיע שברצים ענקים אצלה. ג'ף, דאמר, כן. דאמר, כן. דאמר, כאילו... אני רוצה דונם. מה, יש ג'ף עוד? כן. אז זה שנה מדהימה לנפלס. גם מה... על דאמר, גם... קוויד גי... זה שנה? לא, לא, לא. זה שנה שעברה, אבל סונג'ה פינגס עונה ארבע שנה? מה, אני חייב להגיד ש... שנה, כן. יש... יש כאילו כל הכבוד לנטפליקס מן הסתם, אבל אני חושב שוונסדיי הצליחה, טוב כי זו הייתה סדרה, כן, זו סדרה בפני עצמה, גם אם זה לא היה נטפליקס, אני חושב שזה היה מצליח, כי המ... הפה לאוזן של נטפליקס, של וונסדיי, היה ממש טוב. אתה יודע, אני ראיתי את זה אצלי במשרד שאני נמצא בו כרגע, זה היה כמו וירוס קורונה, כזה בן אדם אחד ראה וונסדיי, שמעתי בן אדם אחד מדבר והוא ממליץ לעוד שתיים. ואז שבוע, כאילו כמה ימים אחרי זה, שמעתי את אותם אנשים מדברים, זה ממש זה כמו מגיפה. כי באמת, הסדרה yeah. עשויה ממש טוב. אתה יודע משהו? <אח> אני, <אח> אני אגיד לך, חשבתי על זה לפני כמה ימים, זה משפחת אדמס, אבל בלי הביטל ג'וס. אתה מבין מה <אדמס> אני מתכוון? <אדמס> לא, כי אדמס וביטל ג'וס לא קשורים. אני יודע, אני יודע. בלי משפחת אדמס. לא, לא, זה משפחת אדאמס שהוציאו את ה... יש במשפחת אדאמס, יש קצת אפקט כזה של ביטל ג'וס. וכאילו, בסדרה אה, הזאת זה מזרות לא... אה, לא, לא, לא קיבלנו את זה. ואני חושב שזה עשה את זה יותר טוב. לא, אני דווקא שאני... חושב שזה עשה את זה די טוב. אני דווקא, זה אחד הדברים הרעים שיש לי להגיד על הסדרה, אבל אני עדיין רוצה שהשבוע אנחנו נעשה ביקורת לזה. באמת, השבוע האחרון היה לי... מתי דמוס? שבוע? Um, אבל אני באמת באמת חושב שהסדרה הזאת... עם כל הביקורת, יש לי, כ... יש לי כמה דברים רעים להגיד על הסדרה. ברור. הסדרה הייתה טובה, אני לא אדרג אותה עדיין. Um, אני חושב שהם עשו משהו חכם, והם עשו עם הסדרה הזאת מקדונלדס. למה הרבה אנשים אוהבים מקדונלדס? כי זה לא ההמבורגר הכי טעים שתאכל בחיים. זה גם לא ההמבורגר הכי רע שתאכל בחיים, זה המבורגר, זה מכנה משותף של כל הטעמים, בכל ה... זה כאילו, זה... מקדונלדס... הורים לזה MSG. <laughs> לא, קוראים okay, לזה one size sababa. fit all. לא, אבל uh, אתה יכול להגיד MSG וכל הדברים האלו, סבבה, אבל מקדונלס... לא, לא, זה one פשוט... size fit all, זה הקטע. כן, היה זה, היה זה פשוט המכונה המשותף של הרבה מאוד אנשים, אני חושב שוונסדיי... לי אישית מאוד חבל שהם לא הלכו לכיוון המוזר הזה יותר, אבל ונסדי עשתה מקדונלדס ודיברה בטון שלה במכנה משותף להרבה מאוד צופים, להרבה מאוד סוגי צופים. טוב, אני חושב שזה משהו שעבד להם מאוד טוב. טוב, טוב, תשמור כי... לביקורת, בוא, בוא, בוא נעצור. אני אשמור, כן, כן, כן. אבל זה משהו שמדבר מאוד אליי שאוהב מוזרויות כאלו, מאוד למיכל שאוהבת. דרמות uh, מפגרות כאלו, uh, משהו שמדבר אליך ש... זה מה שאתם חושבים ש... שהיא אוהבת? בוא נודה כן, בזה. כן, מה אתה חושב שאני דן אוהב? דן. כן, כן. Uh, סוג של מותחנים כזה, Walking Dead וכאלו. Okay. אתה מאוד אוהב את הסיפור הזה. כן. Uh, לעומת זאת, דניאל, אני חושב שאם דניאל יראה את הסדרה, הוא לא יאהב אותה. הוא יקי, הוא יקי. אני חושב שדניאל ממש לא ייהנה מהסדרה הזאת, כן. זה, זה מה שמעניין. ודניאל גם לא ניסה? כן, אני באמת חושב שאתה לא כדאי לך. <laughs> אני, כאילו, שוב, כן, אני חושב לא, לא שמאוד אנשים ייהנו ממנה. זה כמו שאני ממש לא אוהב מקדונלדס, מאוד לא אוהב מקדונלדס. וכו אמבורגר, אני מאוד אוהב המבורגר, אבל מקדונלדס ממש לא אוהב. אז... קיצור. אבל לא אמרת שאבת את זה? איך זה מתאים לאנלוגיה כן. שלך? כי לא, הפוך, אתה במקרה הזה זה אני. אתה יגאל. הסדרה הזאת בשבילך היא כמו המקדונלד בשבילי, גל. בשבילי. אה, אוקיי. הבנת, הבנת. אה, קיצור, אבל אה, כן, אנחנו נדבר על זה לעומק, אני מקווה שאנחנו נעשה או מחר, אה, אני אפנה את הזמן. צריך לפ... לזה לצריך לפנות את הזמן. טוב, חדשה חבה. כן, yeah, חדשה בית, חבה, יצא עוד טרלר. הפעם זה לרובוטריקים The rise of the beast. מה? אוקיי. אני רוצה להתחיל. מתן, יאללה. <laughs> אני מת על רובוטריקים, חולה על רובוטריקים, אני נהנתי מכל סרט רובוטריקים עד היום. היה חסר לי פה שני דברים. וזה ממש כאילו לא, לא הגיוני שהם לא שמה. קודם כל, אין אנשים. Okay. איפה האנשים? כאילו... רובוטריקים הם מגילים על אנשים. אני אגיד לך מה אתה צריך אותם. איפה, איך קוראים לה? ג'יי uh, פוקס? איפה, איפה איפה הבלונדינית התורנית של, שלה, של הסרט? מה הרובוטריקים בלי הבלונדינית התורנית של הרובוטריקים? לא, אנחנו התקדלנו כבר כחברה. אל תעשה לי את הנאום הזה. זה גם לא מקלבי, זה, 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 זה לא מקלבי. לא זה משנה, מייקל אל מייקל תעשה לי את, את הנאום הזה. זה רובוטריקים, זה מגיע ביחד. זה, זה כמו שמקדונלד, ילדים, ארוחת ילדים, מגיע עם הפתעה. זה ככה אמור להגיע. אבל מקדונלד לא מגיע עם הפתעה. הטריילר היה מדהים. טריילר ממש ממש טוב, מקדונלד. נראה לי. מקדונלד. מגיע. אני ממש ממש נה... כאילו, נהניתי לראות את הטריילר. הוא מצחיק, הוא טוב. הבעיה זה ש... זה עוד פעם אותו דבר, כאילו זה כמו זה נהיה מהיר ועצבני, עוד פעם אותו דבר, רק שהפעם הם טסו לירח, כאילו עוד פעם הם מעבירים הילוכים מלא מלא פעמים, עוד פעם האוטו תוקע אותו בפנים, עוד פעם האוטו עושה מה שהוא רוצה, כאילו תשחררו, תתקדמו, בואו בואו משהו חדש לשולחן, את הסיפור הזה אנחנו כבר מכירים אבל לא הבנתי את הקטע של הגורילה גם, זה כאילו, מה, מאיפה, מה, למה... זה עוד סדרות צעצועים שהייתה, וטחנו... אגב, זה אני לא הבנתי את ה... היא פשוט, היא לא נראית קשורה, היא... היא הבלומדינות התורנית. רגע, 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 אז תן לי, זה משהו שאני רציתי להגיד. כן, בבקשה. אני מהטרלר הזה. אני הבנתי שאני כבר לא צופה ברובוטריקים. אני צופה בסרט של קאייג'ו וגנדאם. זה כבר לא רובוטריקים, זה כבר גנדאם. כאילו, מה ששלחת זה גנדאם. גנדאם, זה... פלאסי, כן, זה ממש... זה... בכללי, כל הטריילר הזה היה... היה וייב של סרט, כאילו... אגב, קוראים לזה מכה. זה השם של ה... נכון, דבר. נכון, צודק, צודק. אז ממש הרגשתי שאני רואה טריילר לסרט מכה, כאילו... זה, זה לא רובוט טריקים. ואגב, אני בעד, אני ממש בעד. תנו לי רובוטים ענקיים שנלחמים ב... בחיות, בגורילות ענקיות. או ב... אני בפנים, אני ממש בפנים, אני גם חיודי. גודזילה וסקונג, רק עם רובוטריקים במקום גודזילה, והנה והסרט פתאום הולך להצליח. זה מה שאתה אומר. אני מאוד, אני כבר אמרתי כמה פעמים, אני מאוד אוהב גנדאם, אני מאוד אוהב סרטי קאייג'ו, גם כשהם גרועים זה עדיין מענה, וזה נראה סרט דבילי, גנדאם, מדהים. אני אגיד, למרות שאני לא אהבתי הרבה מהסרטים, ברור. לכו, כן, בלעדיין. בצ'כיה. אני לא צפיתי כבר בהרבה מהאחרונים, חוץ מבמבלבי. נראה לי במבלבי, זה האחרון שצפיתי בו. לא צפיתי לסט נייט, ווטאבר, ולפעמים זה היה גם עוד איזה משהו. כן, כן. אחד הדברים, אבל היחידים שאני באמת אהבתי בכולם, לא, שני דברים. אחד, CGI. CGI תמיד טוב. תמיד טוב אבל זה לא כזה קשה כי אתה יודע כי זה מטאלי מטאלי זה תמיד הולך טוב ב cgI לרוב. ודבר שני הסאונד דיזיין, תמיד און פוינט תמיד. כזה כל הדברים האלה תמיד וגם הכל גם המוזיקה הם תמיד כאילו שם. אבל תמיד העריכה הקולית על איך שהם נשמעים תמיד אהבתי. כן כל לא גם איך שאתה יודע אופטימוס פריים מדבר. יש כזה ריבר כזה, yeah. תמיד אהבתי את זה, אבל לא יודע, אין לי מושג מה קורה שם, כאילו, לא, לא מבין שום דבר. לא ותראה, זה כזה, כזה, כזה... מי זה, זה מי? זה כמו שילד... <laughs> יל, <שריג> ילד... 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 <laughs> <laughs> ילד... לא, ילד ייקח שתי צעצועים של רובוטיקה, ידפוק בהם ככה, זה היה... <laughs> זה, זה בדיוק הקטע, בדיוק אמרת <laughs> <laughs> מקודם, זה אני... סרט <laughs> מבוסס על משחק, זה בדיוק... <laughs> יפה, לא בשבילי. לא בשבילי. אני מת על זה. אני ממש סאקר של רובוטריקים, באמת באמת סאקר של רובוטריקים. אני אוכל כל מה שמבשלים לי, לא אכפת לי מה זה. אבל בוא נדבר אחרי הסרט הזה. בוא נדבר אחרי הסרט. אחרי הסרט. טוב, נעבור לחדשה, אומייגד, נעבור לחדשה הבאה. חדשה הבאה יצא עוד טרלר לדלסט The Last אחלה טרלר, נראה טוב. עדיין אבל באופטימיות זהירה. נראה. Um, כן אתה יודע אני נותן לזה כל פעם שיוצא טרילר הטרילרים נראים טוב הטרילרים נראים כן. מעולה וזה קצת חוסר מאוד אני לקוח יגיד, מהמשחק. כן. האינטוויירמנט הסביבה אגב היה גם את הקטע עם הקרש בין הגגות נכון, נכון, נכון. שהיה מהמשחק האישה גם הקטע, כמובן הקטע עם המכונית שגם לוגן אגב די גנבו מ... מדלס אוף אס. מדלס אוף אס, כן. כן. Yeah. Uh, אבל אני חייב להגיד שבאמת כל פעם שאני רואה טרלר ואני רואה את הארט, uh, כאילו הארט של הסדרה, זה נראה מדהים. אני אוהב את הסטייל הזה, את, כאילו את הפוסט-אפוקליפטי שכזה הטבע לוקח בחזרה את, ה, את הערים ואת הבתים ואת הכל. Uh, זה נראה מדהים, אבל זה נראה שאולי הם מסתבכים טיפה, עם הסיפור בטריילר הזה. זה נראה כאילו שהם הלכו על הסרט הראשון פלוס ההרחבה, וזה נראה שהם כאילו בונים למשהו שהוא לא המשחקים, שזה בסדר, זה בסדר גמור, אבל uh, מרגיש לי שכאילו העונה הבאה או אחרי הבאה, אנחנו נראה יותר פיירפליי מאשר uh, uh, The Last של ג'ול וכאלי כן. לא יודע. יכול <חל> להיות. <חל> רואים יותר דמויות אגב אני מאוד אוהבת את השחקנית אנה טורב קוראים לה אנה טורב? לא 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 סליחה סליחה היא הייתה בפרינג' אני כל פעם מבלבל הבלונדינית אני מאוד מאוד אוהב אותה היא שחקנית ממש טובה ואני שמח שהיא פה כן זה ממש טוב זה HBO גם HBO לעיתים רחוקות מאוד טועים כן Uh, בינתיים אני באמת חייב להגיד שהסדרות הכי טובות שראיתי בחמש, שש שנים האחרונות, כולם הם HBO, כאילו HBO, HBO Max, אל תעשו את ההפרדה, זה בסדר. Um, כולם מגיעים מאותו זה. Um, <אח> הם, uh, לפי הדיבור <אח> מורידים <אח> את <ה> <אח> HBO ומשאירים רק את ה אבל... <אח> <אח> בקיצור, אה, כן, הטריילר נראה מדהים, אני מחכה, מתי הסדרה יוצאת? באיזה תאריך? הינואר? חמש אפ... עשרה? 15... או, אוטוטו. כן, כן. אוטוטו ואשלון דה לסטווס, וואו, יפה, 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 יפה. טוב, נעבור לחדשה הבאה. חמש עשרה כן, לינואר. טוב, כן, טוב, נו, כן. אז חדשה הבאה יצא טריילר. אינדיאנה ג'ונס and די. מה מתן? ראית? دיי, מה אתה חושב? די, מספיק, די, די, די. לא, אני לא יכול לראות את זה. לא, אני למה, אפילו... למה? מה היה לך בטריילר? די, לא זה... טוב, אני, אני אני לא כמוכם, אני לא אוהב אינדיאנה ג'ונס. זה לא, לא מעניין אותי, לא סובל את זה, זה משעמם אותי. לא סובל? כן, לא סובל עד כדי כך? מה... כן. אני לא מעריץ ענק של זה, אבל לא סובל. לא, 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 לא אני לא, לא מסוגל. זה, זה כאילו... לא מסוגל לראות את זה. זה... מה, זה... אבל, לא אבל מה... לא מה יודע למה, מה, לא יודע. אין לי מושג. אין לי מושג. לא מצליח... זה לא שאני לא נהנה, אני סובל מזה. כאילו... וואו! כן, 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 באמת, זה סובל שגורם לי סבל. אוקיי, אוקיי. אני אני... יודע שאתם ממש אתם אוהבים, כאילו, ריגה לפחות. אני מאוד אוהב סרטי ארכיאולוגיה, נקרא לזה סרטי אוצר לאומי, כמו שאני קורא לזה. אבל זה לא סרטי אוצר לאומי, זה סרטי, כאילו, טוב, עזוב, אני לא... זה אקשן אוצר, מי עכשיו רוצה לאומי מי זה היעלוק? לא, לא, אבל אתה יודע, זה ה... דרך אגב, גם אומרים ההפך, אגב, כן, לא? סרטי אינדיאנה ג'ונס, קיצור, סרטי ארכיאולוגיה, בוא נקרא לזה ככה. מסע אחרי משהו עתיק. כן, כן. אז בדרך כלל מחפשים איזה... איזשהו... מגפים. חפץ, חפץ, ארכיאולוגיה, עתיק. שהיה לפני הרבה זמן, שפתאום הוא צץ לו. ו... לא הבנתי, אתה מסביר לאנשים מה זה? כאילו, מה, הם לא יודעים מה זה נראה לך? אז אני מסביר לאנשים מה זה, כי בסרט הזה נראה שמה שמחפשים עתיק זה את הריסון פורד ואת המשחק שלו. כי כל הטריילר, אני ראיתי אותו וחשבתי, יואו, הוא הולך למות בסצנה, לא אינדיאנה, הריסון פורד. אני לא יכול לראות, אני כבר אמרתי את זה, אני לא זוכר על איזה סדרה או סרט אמרתי את זה. על זה. על זה. לא, לא, היה איזשהו סרט שאמרנו שלראות אנשים זקנים. על זה, ו... זה היה על דניאל. זה. דניאל. לא, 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 דניאל, איפה זה היה? זה לא היה עניין, היה... ג'ונס. אני אומר לך שזה היה על זה. אני לא בטוח האמת. לא... דיברנו <laughs> על איזה משהו שלראות, כאילו לראות, שמישהו היה בסרט מאוד מאוד זקן, ואני אמרתי שקשה לי להתחבר כי הוא היה זקן. <laughs> לא יודע, לא יודע, לא משנה, אנחנו נכנסים לאיזה מישהו שלח לי גם הודעה השבוע באינסטגרם, שהפודקאסט לא PC מספיק, לא פוליטיקלי קורקט. מה? לא משנה, אז לא ניכנס לזה. אני? אבל הנקודה היא ש... למה לא הראת לי את ההודעה הזאתי דווקא? אני נראה לי שלחתי, לא? שלחתי, נראה לי שלחתי. אולי אנחנו צריכים פתיח חדש, כאילו כזה של כל מה שנאמר, הוא בגדר... זה, ולא נראה ברצינות. זה אנשים שצופים ומאזינים בפודקאסט מבינים. אבל <muş> כן, אני לא, אני באמת לא יכולתי לראות את זה, את הטריילר הזה, כי כל פעם שראיתי את הריסון פורד על המסך, אני באמת דאגתי, בלב שלם דאגתי, שהוא הולך למות פה. כאילו, באמת לקבל או התקף לב, או שבט... אבל... <tôi>, אבל יש הרבה, זה, ליאם ניסן, יש הרבה, הזה מ-Avatar, היה גם בדון בריף, למה דווקא הוא אבל, כאילו... הוא הליד בסרט הזה, דניאל. בסדר. והוא צריך לקפוץ, לפי הסרט הוא קופץ מרכבת, הוא רוכב על סוסים, הוא כאילו... הוא הקשיש הכי ספורטיבי בעולם הזה. כאילו... סתם, לא יודע. יום יבוא ותום קרוז יגיע לגילו המופלג שהוא יגיע אליו, והוא יעשה גם כן פעלולים כאלה, ואז אתה כבר לא תוכל להגיד את זה, כי זה תום קרוז, ותום קרוז זה רגיל שהוא עושה דברים כאלה. תום קרוזו גם עוד לא הגיע לגיל זה אגב מה שאמרת עכשיו מישהו בטוויטר נכון יש תמים עם פה הדוב שזה כזה אתה יודע מטומטם ואז כזה זה אז מישהו עשה כזה עם אוקיי בומר ואז כזה זה כאילו תרגומים ואחד מהתרגומים זה קפיש קשיש קשיש קפיש קשיש לא יודע אולי זה אני אבל אני באמת חושב ש הדבר שאני הכי מתלהב לגבי הסרט הזה, אם לא עושים העברת שרביט בסרט הזה, אני באמת, אני אשנא את הפרנצ'ז הזה. לא את הפרנצ ברור זה שזה אני... מש... אני זה עכשיו. מה ש... אני אומר לך, מעכשיו, זה מה שיקרה עם הדמות של פייבי וולר ברידג'. וואי, הלוואי, לו... הלוואי. אבל הם אמרו, כי היה הרבה חדשות שדיברנו עליהם, שהם אמרו שהם... שהריסון פורד הוא יהיה אינדיאנה ג'ונס, והם לא עושים העברת שרביט והכל. לא. האינדיאנה ג'ונס. כן, האינדיאנה ג'ונס. הדמות. לא יהיה יילעקו מחדש. כן, כן, כן. זה לא אומר שלא יהיה מישהו עליד. בבקשה, שיעבירו כבר את השרביט וישחררו את הסאגה הזאת. כאילו האינדיאנה ג'ונס ג'וניור. מבחינתי שסבבה, שזה יהיה ג'וניור, שזה יהיה אינדיאנה ג'וניורית. זה מה שעושים, היא קרובה משפחה שלו. הדמות של פיבי וולו בריץ'. כן, אנחנו רואים בה... או... חורגת. אה, היא הבת של איך קוראים לה? מריון? שמריון, נכון, נכון. כן, כן. בכל מקרה, אני רגע, אפשר להגיד גם משהו? לך. מה אני חשבתי? לא, אפשר? אני לא אמרתי לך שלא. לא, לא, אפשר לדבר פה. אתה לא יודע, בסדר, גם... אני חושב שגם האקשן, כאילו, אחד הדברים שאני אהבתי באקשן של אינדיאנה ג'ונס, אחד 1 שלוש, כי אין ארבע, אין ארבע. זה... שזה מאוד אה, אמין כזה, yeah, אתה יודע okay, מישהו okay. דוחף את הראש שלך אה, מחוץ לאוטו ויש כזה אתה יודע בדיוק כזה, כך... זה... אתה מרגיש את זה, זה, זה מלחיץ אבל כשיש לך פיצוצים וזה כמו שהיה בטרלר אתה לא קונה את זה, זה, זה לא באמת מלחיץ, זה, זה לוקח את זה מאוד מאוד לסרטי אקשן הרגילים שאנחנו רואים אבל האקשן של אינדיאנה ג'ונס הוא תמיד אקשן ריאליסטי כזה הרבה יותר מעניין הרבה יותר אה, אה, יצירתי ופה זה כזה נראה הכי בנאלי אה, יכול להיות שאני עצב אה, אה, בסרט ואני חושב שיש אקשן פיסס מאוד אה, מעניינים ואתה יודע זה לא נראה ככה עוד אה, פעם קשה לשאול את מיטרלר אבל אה, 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 <ש> נראה <ש> כן כן, כן. יאללה, טחנו כן. את אינדיאנה אני... ג'ונס, מספיק. Yeah, okay, okay, okay. די. מספיק, אייגן. <laughs> לא, אבל... די. <laughs> <laughs> מספיק, דבר אחרון, דבר אחרון, <laughs> דבר נכון, <אחרון. laughs> אני רק אומר שאינדיאנה ג'ונס... אוקיי, אוקיי. רק אומר שכל הטרלר הזה, הרגשתי שאני צריך לקחת את הריסון uh, פורד, להחזיק לו את היד. ובזה סיימת, יאללה. <laughs> <לכבל laughs> <חסר. laughs> חדשה yeah, הבאה. לחזות הבא. את הכביש. חדשה הבאה, חדשה הבאה, חדשה קצרה, יש לנו תאריך, עפת את הבדיחה? לקח לך דקה, כן, לקח לך לחצות את המנהרה, אה בואי, נראה קיצר, חדשה מאוד קצרה, יחידו של המנדלורה נעולה שלוש שש תאריך, הראשון בינוארץ. יפה מאוד שזה באמת חודשיים אחרי שאולי חודש אחרי שדלסופרסט יסתיים או שיש באמת בנמחה פצועה. וואז יגאל עוד פעם יסביר לנו <אז> על החדר עם המסכים הנקיים. שזה אומר הענקים. שלפטרו פסקל <coughs> ירד, יהיה באמת כמה חודשים מאוד טובים. קיצר, <אך מה? טור> נחמד, טוב, טוב, יפה. זה תמונה חדשה אגב מיונה שלוש. אתה יודע מה יפה מתן? מה יפה? ואני, אני כאילו עדיין לא חתנתי על ה-NDA. אני עדיין לא חתנתי על ה-NDA אז אולי יש דברים שאני כן יכול להגיד. אבל אני כבר לא צריך לדבר על החדרים האלו בש... בשושו. Oh. אני יכול לעבוד שם, זה yeah. מה שיפה. <laughs> אבל זהו, פה אני אשתו, כן. עכשיו <laughs> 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 <אבל אבל> דניאל, כל, <עונה מה שלישית> כל מה שהוא מדמיין, כל מה שדניאל מדמיין זה את עצמו יושב בחדר כזה ורואה את המונדיאל, על כל המסכים. <laughs> <laughs> אבל עונה שלישית למנדלוריאן, תודה לאל, סוף סוף, זה הולך להיות סריה של סדרות מעולות. <אנם> יש לנו את ה-Lest of us, יש לנו את המנדלוריון. כמה הן <אנם> מצליחות, <אנם> תביא מספרים, אתם מדברים מעולות, אני רוצה לשמוע כמה הן מצליחות. <אנם> <אנם> מאוד. אני לא שומע כמעט אף אחד מדבר על המנדלוריון. <אנם> לא, <יודע. אנם> לא שומע קשה דיבור על זה בשום ש... <אנם> <דיסני> מקום. ולכתידה... אתה לא צריך לשמוע. ההישג, מתן, זה לא במספרים. ההישג הוא... בגלל זה אתה טוען שניצחת את דניאל. יאללה, הבא... okay, <laughs> חדשה הבאה. למה לא כל לחוצים הבא... על חדשה היום? <laughs> אני עדיין. לא מבין. כי יש משחק. כי אנחנו על oh, שעה 40. תקשיב, בין אנשים, אנשים כבר כיבו את הספוטיפיי, הם כבר הגיעו הביתה מהפקק. הם כבר זהו, oh אין, oh אנשים לא נשארו איתנו. Okay. שעה 40, נראה לך כמה אנשים no, נשארים? But... תמונה חדשה, okay. המשחק, סטאר וורס ג'יידיי סרוויבור. יהיה גם טרלר בפרסי הגיימינג בקרוב. זה לא מוכשר. מי זה הוולי הזה? זה קרל קסיס. זה מותר להם כאילו? לקחת ככה את וולי? זה לא וולי. לא, זה לא וולי, זה ממש לא, זה בדיוק לא וולי. יש תאריך, אבל הוא משוער. לפי סטים, הם בטעות שמו תאריך, ואז הם מחקו, והתאריך היה ה-15 למרץ. בדיוק, בדיוק. כן. אז נראה, לא יודע, מחכו, אולי הם רצו להשאיר את התאריך לטרלר, ובטעות, תמסמו, נראה. אבל אה, נראה לי אמין, נראה לי אמין. זהו, אז אה, סופרים, תודה רבה לך על שעדכנת אותי בפדיחה שלהם. אני, אני ישר נכנסתי לראות זה. אז כן, אני פעם ראשונה עושים פדיחה כזאת, זה קטע. לא, נראה לא לי... לא, סטימוסים כן? מלא פדיחות. הם שמו את סייבר בקרה. פאנק כשהוא יצא. יאללה, בואו נמשיך הלאה. הלא. אין כוח. רגע, רגע, יש לי מה להגיד, אפשר לדבר בבית הזה? לא, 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 כי אנחנו, אני עשיתי הנחה, עד שפעם אחת אני עושה הנחתה לחדשה, אתם זה, יאללה, חדשה עברה. רגע, רגע, אני רק אגיד על הג'די סרווייבר, זה נראה מדהים. יופי, חדשה עברה. אני פחדתי ממש שהולכים להרוג את הפרנצ'ייז הזה. כי היה את כל העניינים מ-EA והזכויות, ושהעבירו לסטודיומים אחרים, וכל התביעה של EA וזה, והייתי בטוח שהמשחק, רגע, שכחתי, uh, Last... לא, זה לא The Last Jedi. מה, Fallen uh, Order? Fallen Order, תודה רבה. הייתי בטוח ש-Fallen Order, זה יהיה הפעם האחרונה שאנחנו רואים את הסאגה הזאת של סטאר וורס, uh, וזה באסה, כי זה היה משחק מעולה. לקח לי זמן להגיע אליו, אבל אני שיחקתי בו לפני שנה רק, לפני שנה, שנתיים, משהו כזה. בקורונה, במגפה, וזה היה מדהים, אני ממש נהנתי מהסיפור והכל, ואז פשוט הסאגה הזאת נהרגה, ואני שמח כל כך מבסוט שיש לזה המשך, אם מתן ודניאל כל כך כונסים עליי, אז בואו... זה משחק מדהים, ואתה יודע, זה משחק מדהים, סייבר פאנק, אז אתה יודע, מכריזו שאחרי... רגע, למה שמת לי את זה אבל בתמונה יותר קטנה מאחרים? לא יודע. אז עכשיו ש... חצי מסך שחור. אה, אני אגיד לך למה זה, כן, זה גליץ' זה מ... כמו המשחק המפגר אני, הזה. מפודקאסט אחר <laughs> אני <laughs> מחזרתי <laughs> את, זה ככה. את התמונה. אני <laughs> משאיר <laughs> את זה <laughs> ככה. <laughs> אתה יודע, זה משחק כל כך מדהים, כן. שלפי דעתי זה משחק השנה שהוא יצא, ולכן, כן, בגלל שאני כן. אמרתי, הם מוצאים גרסת Game of the Year. מה, באמת מוצאים? באמת? מה? אחרי שהיא הצעה אני לא יודע באיזה Game of the Year זה זכה, אבל זה ב-Game of the Year בלב שלי. אפילו לא מועמד. Game of the Year זה בדיחה, אוקיי? זה לא בדיחה, זה הטקס היחיד שבאמת לא בדיחה. אבל Game of the Air זה לא טקס אחד, זה אם IGN אמרו שאתה Game of the Air, אתה מוציא גרסת Game of the Air. אם סבתא no, שלי לא אומרת כזה, שזה היה no. מי no. Game of the Air שלה. לא, no, אבל זה חרטא, די, די, די דניאל, אבל זה חרטא, יש אנשים שאשכרה מוציאים Game of the Air. יכול להיות שהם... היא טקסטו, ה-Game of the Air אודישן שלהם היה מדהים. לא, דייר יכול, דייר להיות של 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 הם הם יכול להיות שהם שונו את הפודקאסט, יכול להיות שהם שונו את הפודקאסט, שדניאל צחק על זה שזה ה-Game of the Air, והם החליטו להוציא. רגע, אבל אין מישהו אחד שאומר Game of the Year, איזה ארגון אומר Game of the Year? אף אחד. מה? לא, מי קובע את זה? לא, בכללי, מה שאתה אמרת. It takes to the של ה... Game Awards. כן, Game Awards, the Year. נכון, אבל... הוא זכה ב- Game of the Year. אז מי אמר שהם אלה שרק הם מחליטים Game of the Year? כי זה הטקס הפרסים הרשמי בעולם כרגע. רשמי, זה... מה פתאום? זה לא כמו אוסקר. אז בוא תרים טקס. זה כמו אוסקר, מה זאת אומרת? אנחנו הרגנו טקס. רגע, רגע, רגע. הם הרימו טקס. מי נותן יותר... לא, שנייה, שנייה. לא, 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 לא. לא, לא, לא. אתה טועה. לא, לא, רגע. דניאל, אתה הולך להגיד משהו לא נכון. לא, ג'ף קילי יצר את הטקס הזה, כי הוא רצה ליצור טקס אוסקר לגיימינג. ושנה אחרי שנה זה נהיה יותר ויותר פופולרי. זה ויותר לא נכון, אתה טועה. אבל אתה je... טועה, זה לא נכון. אין להם שום מנדט להחליט מי... לא, אתה טועה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. יש אקדמיה, זה העניין. רגע, רגע, אתה טועה, אתה טועה. שנייה, אני אעשה אישור קו. אתה צודק במה שאתה אומר, אבל אתה צודק במה שאתה אומר בחלק מאוד קטן. היום יש אנשים מהתעשייה שנרשמים... כביכול, אני לא זוכר איך קוראים לארגון הזה, אבל זה הארגון שמאחוריו Game Awards, כאילו, Game Awards נמצא. אני, לא, אני אבדוק איך קוראים לארגון הזה. אנשים, אנשי מפתח מהתעשייה נמצאים בארגון הזה, הם אלו שמצביעים מה היה המשחקים ואת מי לעשות, להכניס למועמדים, וזה אנשים בכל התעשייה, במלא חברות. כאילו אנשי מפתח שבאמת יושבים ומדברים על זה ואז הם מעלים את המועמדים כאילו זה זה אקדמיה לכל דבר ואז כל אחד יכול להצביע כי זה נכון כי מי שרואה מי שמשחק במשחקים האלו זה אנחנו לא איזה קבוצת אקדמיה לא יודע באמת אבל מה החוזים אבל לא משנה אבל כל אחד יכול לעשות game of the air אבל יש אנשים זה פרוץ זה לא יש game of the Year ויש game of the Year, אוקיי? וסייבר פאנד, the game of the Year זה גם אותי שחי, זה גם לדעתי, יגאל עוד לא מבין את הדיפה, הוא עדיין בזה שזה, שאתה טועה. יאללה בוא נחרג אני, אין לי בעיה עם זה, אני מאוד אוהב את המשחק. מספיק, דבר על המשחק הזה, די, די. בכל פודקאסט אנחנו מזכירים אותו, יאללה. חדשה הבאה. כן חדשה הבאה, אם כבר דיברנו על קני שהתארח בפודקאסטים, הוא התארח בפודקאסט ש... אצל אלכס פרידמן, ואני צפיתי בעוד פודקאסט של אלכס פרידמן, אחד האחרונים שלו זה היה עם טוד דאווארד, אחד הענקיים בבטסדה, הוא כזה דיבר איתו על סקיירים, סקיירים שויש למרות שהוא לא נתן שום פרטים על זה, ותוך כדי הם דיברו על פולאווד והוא אמר משהו מעניין, הוא אמר שהסדרה, שמפתחים כרגע ב-HBO של פולאאוט על ידי ג'ונתן נולן וליסה, שאנחנו איך קוראים לה, שהם עשו את ויסורט. הסדרה לא תעקוב אחרי אף סיפור ספציפי של פולאאוט, זה יהיה סיפור חדש. הוא כזה סיפר שזה לא, הם דיברו על אדפטציות בכללי והוא חושב שזה הדרך הכי טובה כאילו. ואני חושב שפולאוט הוא די מהמשחקים האלו, כי כל פולאוט הוא כזה חדש, זה כזה, אתה יודע, וולט כזה ואחר, mm -hmm. אז נראה לי זה די הגיוני, אני חושב שזה רעיון טוב, אפילו אם כבר דיברנו על סייבר פאנק ועכשיו ברצינות, אחד הדברים שסייבר פאנק הכי הלך להם טוב, זה האנימה, שזה לא היה אנימה על הסיפור של המשחק, אלא משהו אחר בעולם, וזה עבד להם ממש טוב, ואם הסיטה הזאתי תהיה טובה, אז זה גם יעבוד להם ממש טוב. אוקיי, uh, אוקיי. Yeah. Okay, okay. אני דווקא, זה רעיון מעולה, זה רעיון ממש טוב. Uh, אבל uh, שוב, אם כל פעם שעושים דברים כאלו, אז אני חושב לעצמי, אז למה לקחת את הברנד, כאילו... אז למה לא פשוט לקרוא לזה אפוקליפטיק, וואטאבר. גם וואטס דייק. אתה, אתה date, לוקח okay. את העולם, אתה לוקח את הוולט, אתה לוקח את כל ה... דברים okay. האלו, את ה... אתה יודע, אתה את המקום שלך ו... ואז זה חי לצד המשחקים. אוקיי, okay, אוקיי, okay, סבבה. תשמע, זה רעיון טוב בכל מקרה, אני מאוד מקווה שיעשו את זה טוב. נראה. יש משחק ספציפי שאתה היית חושב שהיו צריכים לעשות? אחד מהם, כאילו? ל... קצת בא לי להגיד וגאס. ניו וגאס. ניו וגאס. אבל זה לא יתאים לווייב שזה נראה כאילו שהם באמת מדברים על לעשות את זה בוולט עצמו והכל, אז זה לא יתאים לווייב, אבל ניו וגאס אני חושב שהיה יכול להיות סדרה טובה. ניו וגאס ממש מתאים את עצמו לסדרה, זה סדרה יותר מאשר לסרט, אבל גם צריך תקציב ענק לסרט. זה לא סדרה. אה? זה גם סדרה, הסדרה שלך. כן, כן, אני אומר, אני אומר, צריך, זה מתאים לסדרה ולא סרט, כאילו... מבחינת yeah. סיפוריות. טוב נראה אני אופטימי מאוד לגבי הסדרה של פולאאוט אז נראה. Yeah. טוב חדשה הבאה. Yeah, אז יש עוד אדפטציה והפעם זה סיפו. אז הכריזו שעושים אדפטציה no סרט לסיפו ולא סתם זה הכותב של ג'ון וויק. שהסרט okay. הראשון. קוראים לו דרק, כתבתי לעצמי, דרק קוסטלד, הוא יכתוב גם את הנדלפציה, והוא הקים גם עם עוד כמה אנשים סטודיו כזה, חברות mm. הפקות, אז הם יעשו, אז אני לא שיחקתי בזה, אני שמעתי על, על זה הרבה דברים טובים, הבנתי שהדמות מסתכנת, לא? כן. כן איך הם בגלל. יעשו את זה, זה, זה מעניין, טיפה <אז> בנג'מין לא. באטן כזה. כן, כאילו, אני יכול להבין, לך, כאילו, זה לא, הפיצ'רים שלו, כשהוא מזדקן, זה לא... זה לא כזה, זה זקן, זה שיער, זה לא... זה, זה, זה מגניב, האמת היא, זה רעיון מגניב, לה, רגע, אמרת סרט או סדרה? סרט. סרט. זה רעיון מגניב לעשות את זה בתור סרט. חשבתי סדרה, ואז חשבתי, אוקיי, okay, זה קצת מוזר, אבל בתור סרט זה רעיון ממש מגניב. מעניין למה דווקא זה. וואי, זה בעיטה. הבנתי בוא נעבור לחדשה הבאה. אז אם כבר דיברנו על ג'ון וויק, יצא פוסטר חדש לג'ון וויק ארווה. פוסטר נחמד, אני תמיד אוהב את הפוסטרים האלו שהם יוצאים, אתה יודע, מהחושך כזה. יוצאים מהשחור. הניבה שלו זה שעון חול. לא יודע אם זה שעון חול, אה. כן כן שעון חול. יש מצב.

אז חדשה הבאה, הכריזו על הבמאי של הסרט המשך של Ghostbusters Afterlife. די, הם עשו סרט טוב מספיק. תן לי רגע, שנייה. ג'ייסון רייטמן יישאר כמפיק, אבל הוא לא יביים. אה, חשבתי על מה כן, הוא לא יביים. מי שיביים זה גיל קיינן, שאני באמת לא ראיתי שום סרט שהוא עשה. עשה בעיקר אימה, פולטרגייסט. סיטי אוף אמבר, לא יודע דברים כאלו. עכשיו, בבקשה. זהו, אני יכול? כן. די, נו, יצא סרט אחד טוב, מספיק, לא צריך עוד אחד, די. זהו, זה כל מה שהיה לי להגיד, אפשר לעבור. אני, אני ממש נגד הסרט, אני לא מבין בשביל מה. אה, גם לי לא... זה סרט שהיו צריכים להעיר אותו מהמתים, בשביל להביא איזושהי קלאסיקה לדור החדש. עשו את זה, מספיק. תקברו את זה, תגידו לזה שלום, סגרו את הארון, תנו נשיקה, סגרו את הארון. אה. די, מספיק, באמת. אני לא... לא... מה לעשות שכל דבר שמת, הזאת, קם המחלווה... לחיים כרוח. אוף, איזה מחלבות. ואז למי, למי אתה קורא? <laughs> יאללה, כן. חדשה הבאה. Okay. אוקיי, okay. כן okay, okay. חדשה הבאה. עוד קצרה, יש לך משהו, יגאל? לא, לא, לא. גם לי לא כזה, קודם היה נחמד, אבל... אני עצבני על זה, כן, חדשה. לא כזה אכפת לי, כן. אלא אם כן יעשו משהו חדש לגמרי ויתחילו את הכל מחדש. חדשה הבאה. הם לא, הם עם אותם דודות, כל עוד... אוי, זה עם זה? זה עם חואקין פיניקס? מה? לא. חואקין פיניקס? הם אפילו לא דמים. אז הסרט הבא של בון ג'ונו, אתה יודע, מי שעשה את פרסרייט, מי אמוריס אוף מורדר, והרבה סרטים טובים אחרים. הסרט הבא שלו זה Monkey 17 עם רוברט פטינסוף ויצא טיזר טיזרון. אני אמר שזה חוגג. אתה תראה שאתה טועה. אתה תראה שאתה טועה זה חוגג פינית. מונקי 17 זה מעניין כי יש סרט שנקרא 12 Monkeys כן זהו זה קשור לזה? לא נראה לי. נראה לי סתם אולי הומאז'. שמע אני לא מוצא את מונקי 17. כל הטיזר זה פשוט ש... הולכים לאחור כזה. אתה בטוח קוראים לסרט? כן, מונקי 17, כן. אוקיי, טוב, אני לא מוצא טריילר שזה טיזר. לא? שלחתי בקבוצה, תראה, זה לינק לטוויטר. אה... אוקיי, סבבה, סבבה. טוב, אני אבדוק אבל זהו, זה קשור? לא קשור? אני באמת אהבתי את 12 מונקי's. הנה, אני רואה את הטיזר. וואי, זה נראה לי... אני טעיתי בשם? לא, לא? איך הגעת לטוולד מונקי? אה, מנקי סבן, סליחה, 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 מנקי סבן. לא, מיקי, מיקי סבן. אה, מיקי 7! מה קורה איתך, דניאל? דניאל... לא יודע, בגלל טוולד מנקי זה אני ראיתי... כן, אני חשבתי... מיקי 7! אוקיי, מיקי 7! אני אגיד לך, בטיזר, כל פעם רואים آه, אז אני השלמתי השלמת למנקי משום מה. השלמת, קריאה תבניתית, כן. וואי, תשמעי, איזה... אנחנו לא מאשימים אותך. את אבל אתה בדרך כלל בודק הכל אה. שמונה פעמים, אתה יודע איך נפלת. לא. אנחנו... אה, אני מבקש שתוציא הודעת כן. התנצלות ב... כן. ברגשות החברתיות אני... על הטעות. אוי, הפעלים, לא זו... שם כזה משתחווים כזה. כן, סכר <laughs> כן. הקירי בפודקאסט הבא. אני חייב להגיד שהטיזר נראה יפה. כן, אתה לא רואה יותר מדי, הוא לא מספר, אתה אפילו לא רואה את השם כמו שאתה רואה. נראה מגניב, כן. יאללה, חדשה הבאה. חדשה הבאה. כן, אז החדשה הבאה יצא פוסטר חדש לסרט ששכחתי ממנו לגמרי, הסרט של מבוכים ודרקונים, D&D. אבל ידעת איך קוראים לו. עכשיו. כן, זה D&D. לא, בסדר, בסדר, רק כאילו... אפשר לדבר? איך לא נכון לדבר? זה נראה כמו סרט מבוליווד. זה ממש נראה כמו סרט בוליוודי. עוד פעם בוליווד, עוד לא, פעם בוליווד. זה... מה קורה? כאילו... זה, זה גם נראה פוסטר רע. כן, יגאל שלך. מה? זה, זה פוסטר טיפוסים, לא, פלוטינגס. לא, זה פוסטר רע. לא, נכון, את... פוסטר טיפוסי רע, כן. ממש אני רע. אני אגיד מה, הטריילר... אמרתי כבר היה יכול להיות לא? נראה טוב. הטריילר לא נראה מה, כזה כן, טוב? האמת שכן, זאת... כן, אנחנו כן, זאת... מישל רוטריגס. היא נראית גם, <ס methodology> גם כמו כועסת, כמו שהיא הייתה במריב עצבני אחד. מה שכן, הפוסטר כן. נראה מעניין, כי יש גיוון בדמויות, כאילו קלאסים והכל שזה מה שאני רוצה לראות מ-D&D, אבל כן, <Heather> אין לי הרבה תקוות לסרט הזה, ממש אין לי תקוות לסרט הזה. אה... נראה, כמו שאמרתי, אלא אם כן, התחיל... התחלת הסרט זה יהיה כמה אנשים שמשחקים, וכל <uard> זה, זה קורה בדמיון <disputes> שלהם. אבל גם אז צריך לחבר את זה מאוד נכון, זה לא יכול להיות סתם, כאילו, סרט ברמת מגמת קולנוע, רואים ילדים משחקים על הזה ובום. לא, אז אני אומר, ואז יש את הטשטוש הזה ועוברים... לא, בסרט לגו עשו את זה טוב, שזה כזה ילד שיש לו את הבעיות עם אבא, שהוא משחק זה, אם יעשו את זה, איך הם קונים אותך עם הבעיות עם אבא, איך, יש סרט עם הבעיות עם אבא, זהו, זה קונה אותך. נעבור לחדשה הבאה. אין, אין עוד. כן, לא חדשה עוד. הבאה ואחרונה. זוכרים אה, כן. שדיברנו על לג'נדרי, שהם כנראה יעזבו את וונר uh, בראדרס, כן, את ההסכם כן. שלהם, אז נראה שזה קורה, והם עשו הסכם, או עושים הסכם אה, של כמה שנים עם סוני, שזו בחירה מאוד, סוני? מאוד מעניינת. וואו, סוני לא מאוד לא ריסטריקט כאילו? סוני, אה, לא, לא, די רגילה, די זה. אוקיי. אה, סודי חברה חברת דפקות ממש טובה אבל יש יותר גדולות ממנה ואז אני חושב שהסיבה למה ברגע שחושבים על זה והם גם נראה לי בעצמם כזה סוג של אמרו זה בגלל שלסוני אין שירות סטרימינג הם כל כך נכוו מוורנר בראדרס והשטויות שלהם מה hbo max שהם פשוט זרקו את דיון ואת קונג ויסס גודזילה one day אתה יודע ב-HBO MAX וגם בקולנוע שהם כל כך נחרבו מההחלטה הזאת שזה שני הסרטים הכי גדולים שלהם ופשוט זרקו את זה שהם החליטו ללכת רק למקום שאין בו שיעור סיימינג שלא יקרה שזה uh, יקרה עוד פעם שלא יקרה מצב שזה יקרה עוד פעם uh, אז זו הסיבה ואני חושב שזה דווקא די מתאים עכשיו חשוב להגיד שהחוזים והדברים שיש להם כבר עם וורנר בראדרס למשל דיון החלק השני עדיין נשאר אצל וורנר בראדרס הם לא פתאום יעקרו את זה ויקחו את זה לסוני אז ההסכמים עדיין קיימים אפשר פשוט לעקור את זה הם בניגוד לוורנר בראדרס מכבדים את זה זה טוב לדעת כי פתאום עכשיו לעבור לסוני לא יודע נראה לי טיפה מוזר אז לאן לי דווקא עציבות טוב, נחכה נראה איזה סרטים הם יוצאו. אוקיי, אוקיי, מעניין, זו בחירה מאוד מעניינת, מתוך כולם דווקא סוני, טוב? אבל הוא אה, מסביר אולי לך בו... את היא... כן, ברור. השבר נשמע הגיוני. Uh, זה מעניין לראות אם סוני, אם זה ייתן להם מקפצה למשהו אחר, כאילו שפתאום, uh, פתאום כזה, זה ייתן להם בוסט, ואז הם יקנו עוד ועוד, כי... היה עוד איזושהי חברה שידענו שהיא על הגבול, מה זה היה? אני לא זוכר, הייתה איזושהי חברה. או שאמרנו את זה על סוני. טוב, נראה, נראה. אה... מעניין, מעניין. כל עוד דיון בסדר, אני בסדר. נעבור לחדשה הבאה. זהו, הוא אמר, הוא אמר אה, אחרונה. זה... אז אחרונה. אה, זה האחרונה. אחרונה. יפה, זאת הייתה חדשה האחרונה. לא, לא מוצא את השנות. שאלות. שאלות. אין שאלות. אתם מדברים תוך כדי הזה. לא, לא חושב שיש שאלות. יש, שאלות, שאלות, שאלות. לא חושב שיש שאלות. אז שאלה, שאלה שקיבלנו, שאלה מאוד מאוד מעניינת. אבל ביקשו שאנחנו, אז אני לא אפרסם את התמונה כי ביקשו שלא לפרסם אותה. היא בעילום שם. אז אני אז אני אקרא אותה כי זו שאלה שאני מאוד מתחבר אליה. מה זה אה, מגילה? לא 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 זה. אה, יש לי אוקיי אז מי ששולח את זה שולח/שולחת סלש יש לי דיסלקציה אני מבין אנגלית טוב וזוכר שאמרתם שיש דבר כזה קומיקסים דיגיטליים ושאני שומע אנגלית אני מבין אבל לא כל כך מצליח לקרוא. אשמח לדעת אם יש אופציה שתהיה אשמה לקומיקס הדיגיטלי, כמו אודיובוק כזה, טה-טה-טה-טה-טה. אני יכול לענות על השאלה הזאת? אני ממש ל... רוצה רגע, לענות. רגע, שנייה. אני ממש רוצה לפני... לענות לו לא על זה. אוקיי, תענה, תענה. אוקיי. גם אני, אני דיסלקט, גם לי ממש קשה לקרוא אנגלית, אבל תקפיד או תקפידי על לקרוא אנגלית, זה כל כך חשוב, ודווקא בגלל... שזה קומיקסים, וזה מה שבא לך, או לך, זה בן או בת? תן לי לפחות משהו. בוא, לא למען השאלה, תקרא לזה בן. אוקיי, אז סוף, כאילו, יש משהו שכל כך י... יגרום לך לרצות לקרוא, לך על זה, ת... אל תשחרר מזה, ותתחיל לקרוא קומיקסים, גם אם אתה לא מבין, תקרא אותם שמונה פעמים, זה כל כך יעזור בסוף, כי דיסלקציה זה לא, לא טמטום. בסופו של דבר דיסלקט, מה, ש, מה שמקשה זה, זה שצריך לתרגל יותר ולהתאמן יותר כי, כי יש את הקריאה התבניתית והאותיות זזות ואתה לא מחבר בין כל מיני זה. אני נגיד עד היום מאוד מאוד קשה לי עם אותיות V באנגלית. אני כשאני כותב, אני עובד כאילו בעבודה עם, עם הולנד, אה, אני כותב המון באנגלית, אני לא יכול לכתוב באנגלית בלי, אה, בלי איזושהי תוכנה ויש לי כמה תוכנות שאני משתמש בהן בשביל... לסדר את האנגלית, כי אני, אני כותב עם טונות של שגיאות כתיב, כאילו, גם בעברית אני כותב עם מלא שגיאות כתיב. אבל ככל שאתה מתרגל את זה, זה הולך ומתמעט, והיום אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה שאני כותב הרבה מאוד באנגלית, זה, אני רואה כמה זה משתפר, כאילו היום לפחות מיילים שהם לא נורא נורא yeah. ארוכים, שמונה, תשע שורות, אני מסוגל לכתוב רצוף. להקפיד לקרוא, זה החשוב. אותך. אני, כן. אני חייב להיכנס לך בדברים. בבקשה. כי אנחנו נכנסים לנקודה קצת לא, לא בריאה, אני חושב. אני אובחנתי גם עם דיסלקציה ודיסגרפיה בכ... מאוד, בגיל מאוד מאוחר יחסית. אובחנתי באיזה כיתה ח', כאילו ז', ח', ט', אני לא זוכר אחד מאלו. ויש, כאילו, מתן, מה שאתה מספר, כאילו... אני לא יודע אם אובחנת או לא אובחנת, בגיטה ה' דיסלקסיה ודיסגרפיה, אבל יש דרגות, כאילו, אני, אני אתה יודע אתה שאני... אתה לא רוצה לראות את הדרגה שלי. אבל, אבל זה מה שאני אומר, יש אנשים שהם בדרגה מאוד גבוהה של דיסלקסיה ברמה, ודיסגרפיה, וזה כאילו... ברמה שהייתה לא, לי לא, לא, מורה יש... מתקנת, מורה מתקנת ארבע שנים, רק בשביל לכתוב בעברית, לכתוב בעברית. אז... אז, אז אני אומר, יש אנשים שהם ברמה מאוד גבוהה, שוב, אני לא יודע כמה אתה באמת מתקשה עם זה, אבל יש אנשים שזה כאילו מעצור, חבל על הזמן, שלא נכון. משנה כמה תיקונים והכל, זה לא יעזור נכון. להם. נכון, כאילו... וכשזה משהו שאתה אוהב, כשזה משהו שאתה אוהב, ואתה תקפיד עליו, זה בדיוק, בדיוק מה שיביא אותך למקום. אתה נכנס לנקודה לא טובה, מתן. למה? כי אם למישהו יש דיכאון ואתה אומר לו פשוט תהיה שמח, זה לא... לא, ברור, ברור, אבל דווקא... זה כאילו הפרעה מנטלית. נכון, אבל דווקא, כאילו, אני, אני מאוד מבין מה שאתה אומר, אני ממש לא חושב שזה, שזה נכנס ל... זה, זה לא אותה השוואה, ודווקא בדברים שאתה, כאילו, שאתה עושה כן בשביל הכיף שלך, ולא משהו שמכריחים אותך והכול, תעשה משהו שמתסכל אותך, זה בסדר. כי בגלל שאתה נהנה מזה, התסכול, התסכול לא ישבור אותך, ואתה כן תמשיך לנסות. ואני מאוד מאמין בזה. אני, אני לא יודע, אני, אני חושב שזה, שזה הדרך הכי טובה. אז אני, אוקיי, אז, אני, אז אני, אני אגיד ככה, אני מודע לזה, אני פגשתי אנשים שיש להם דיסלקציה ודיסגפיה ברמה, אתה יודע, דיסגפיה פחות, אבל דיסלקציה ברמה מאוד מאוד גבוהה, שזה כאילו... זה ברמה שאי אפשר לחיות עם זה, ששוב, זה הפרעה, יש, מי שלא יודע דיסלקסיה זה הפרעה מנטלית, שיש, שיש דרכים לטפל בה ויש דרכים לחיות איתה, שוב, אני יודע, אני אבחנתי בגיל יחסית מאוחר ואני הסתדרתי עם זה הרבה מאוד שנים, אבל לגבי השאלה הזאת, האם יש איזשהו קומיקס דיגיטלי וכאלו, אז אז זהו, אז יש, אז לגבי קומיקסים אין מה לעשות, אין קומיקסים שזה שמע של קומיקס. מה שכן, יש בשנים האחרונות פודקאסטים שמוציאים שהם סוג של אודיובוק. יצא, אחד הפודקאסטים הכי מגניבים ששמעתי זה וולברינג, The Long Night, שזה סדרה של סוג של אודיובוק על וולברינג, ואחד ה... ההרפתקאות שלו, אני ממליץ לכולם לשמוע את זה, זה סיפור שמשחקים אותו. בכללי יש אפליקציה שאני מאוד אוהב, שנקראת אודיובל, שזה כאילו, זה ספרים, קומ... יש שם כמה קומיקסים, סיפורים, שיש או הקראה של הסיפור, או ששחקנים משחקים את הדמויות שם. אני מאוד אוהב את האפליקציה הזאת. אז באמת יש שם הרבה דברים טובים. נגיד הספרים uh, החדשים של ה-New Republic, של סטאר וורז, אני שמעתי שמה, כי אמרתי, אני לא הולך לקרוא את זה, זה הולך להיות קשה. Uh, ואני ממש, סבבה, יש דברים שאני בוחר לקרוא, יש דברים שלא. ואז יש, יש לזה תחליפים, תודה רבה לך מתן. ולמרות כל מה שאמרתי למתן מקודם, כל הקונטרה שאמרתי למתן מקודם וכל מה שאמרתי עכשיו, אני כן חושב שלמרות דרגות מסוימות של דיסלקציה, אני כן חושב ששווה להשקיע את המאמץ ואת החוסר נוחות הזה ואת ה... את הלצאת מאזור... מהאזור ה-comfort zone שלכם. את... אני כן חושב ששווה לעשות את הניסיון הזה במינונים קטנים. ואם זה באמת משהו שמפריע לכם לקרוא, אני, הרבה אנשים גם מדברים, אומרים לנו שקשה, שקשה לקרוא ולדבר באנגלית, ובגלל זה קשה להם להיכנס לקומיקס וזה בסדר. במינונים קטנים, ממש, יש גיליונות שהם 4-5 דפים, לקרוא דף בהתחלה, יום למחת שתי דפים, או לקרוא גיליון אחד אם זה מרגיש לכם בנוח, היא באמת... אני למדתי את האנגלית שלי, לא למדתי את האנגלית שלי מבית ספר. רוצים לדעת מניין האנגלית, האנגלית שלי? שלי? כן. <laughs> למדתי את האנגלית שלי ממשחקי מחשב וקומיקסים. <laughs> והיום אני כאילו, יש, היה לי, בעבודה הקודמת היה לי צוות שלם שדיברתי איתו רק באנגלית, בצו... ברמה טכנית מאוד גבוהה. <laughs> ואני חושב שכן שווה, למרות כל האי-נוחות הזאת, כן שווה לנסות. <laughs> ואם <laughs> באמת... ויותר מזה? יותר מזה אני אגיד, אם יש מילה שאתם לא מכירים, אל תדלגו עליה. <אח> לכו למילון, תבדקו מה כן. זה אומר. זה, זה כל כך חשוב, זה, זה ייתן כל כך הרבה כלים לאחר כך. היום אנחנו בעולם שבאמת, אתה, אתה, אתה אי, אפשר, אי אפשר לא להשלים את זה. וזה זה, זה נכון, זה מאבק, אבל זה, זה מאבק שהוא שווה את זה. <אח> זה באמת, כן, זה באמת שווה. זו שאלה מעולה ששלחו לנו אותה במייל. <אח> זה היה מעניין. זו שאלה שמאוד קרובה לליבי, ובאמת הייתי חייב זה. אני לא חושב ש... והוא ביקש לא לזדהות? כן, ביקשו לעשות את זה בילום שמים זה בפודקאסט, שזה מאוד חבל, כי זו שאלה מעולה ואני מאוד מתחבר. לא, מה זה משנה מי זה? אני אגיד באופן זריז, אם קוראים דיגיטלית, אז אפשר שזה כל פעם יתמקד על פאנלים, אני חושב שזה יקל. דבר שני, אני כל הזמן עושה דברים על ה... פלאפון של דוד שלי, וואטאבר, וזה ברוסית. ואני לא מבין, והרבה דברים, אני עוזר לו, לו אני לו דברים. כן, אז אני, גוגל Lens, אתה שם מצלמה, וזה מתרגם לך את המשפט. נכון. וואלה. אז כאילו, לא נכון. הכל, אבל אם מתקשים, לא אז לא אתה לא עושה ככה מאחוז, עם המצלמה. זה זה... כן, זה, זה מביא את, אתה יודע, את הקונטקסט והדברים זה. האלה, זה עובד די לא טוב, בטח בשביל אנגלית. זה גם פתרון טוב. יפה, אוקיי. אוקיי. אחר פתרון. ואם לא, אז יש ערוץ שנקרא Geekverse, שהם מספרים את הכל בעברית בצורה מאוד טובה. אז כן, כן. בוא נעשה עוד שאלה אחת, ואז שאלה שטותית. יש לי שאלה טובה. אריאל רוס שאלה שאלה מה זה מגניבה. אנחנו חייבים לדבר על זה. ברור. חייבים לדבר על השאלה הזאת. רגע, אני עושה צילום מסך של השאלה. והנה, אז נו, ככה, אריאלוס, הנה. שואלת, או, הנה, אריאלוס שואלת, מה לדעת, לדעתכם ההבדל או בין, הכי גדול בין פופ קולצ'ר לבין גי קולצ'ר? עכשיו, אני רק אגיד דבר אחד, ואז נפתח את הדיון הזה לרגע, אני יודע שכולם מתים לעוף מפה. אבל... למה? מה? מי מטלוף מפה? דני מ-IgN... אני צופה בסרט, הכל טוב. בסרט? במשחק. 1-0 לפורטוגל, אגב. אוי ואבוי. הכל יפה. דני מ-IgN, אני כל הזמן לא מצליח להגיד את השם משפחה שלו נכון, כל הזמן מתקנים אותי, אז אני לא הולך להגיד. לא. הוציאה בטיקטוק, לא מזמן איזה טיקטוק, על זה שהיא מבינה, פתאום היא מבינה שהיא גיקית, שכזה, אני קוראת את קומיקס, ואני רואה זה, וכזה, ואז הוא אומר, אה, את גיקית. אני מאוד אהבתי את הטיקטוק הזה. אם אתם לא עוקבים אחריה, לכו תעקבו. אבל... וזה מצחיק, כי זה באמת הבדל מאוד גדול בין פופ לגיק. דניאל. מה אתה חושב הבנתי הכי גדול? כן, דניאל. דניאל עכשיו מרוכז ב... אני מנסה להוציא אותו מהריכוז הזה. לא יודע, פשוט גיק קולצ'ר אני מניח זה בתוך פופ קולצ'ר, זה כאילו, אתה יודע, זה קבוצות במתמטיקה, זה מוכל בתוך. אוקיי, סבבה. מה אתה חושב שנכנס לגיק קולצ'ר, לפופ קולצ'ר, שהוא לא גיק קולצ'ר? פופ קולצ'ר זה, אתה יודע, זה הכל, זה מישהו מפורסם, אפילו קרדשיאנס, אתה יכול להגיד שזה פופ קולצ'ר. אבל זה לא בהכרח גיק קולד זה עכשיו. בדיוק מה שאני לא מצליח להבין, למה אנחנו בכלל מוכנסים לתוך קטגוריה של פופ קול, yeah, ש... אני גם לא, אני לא, אלו. אלו. אני, אלו לא... אני לא אוהב את הקטגוריות האלו. אני לא אוהב להגדיר את עצמי דברים כאלה. Um... אתה יודע מה זה ונדאגרים כזה, יש הרבה חפיפה ענקית וטיפה משהו גיק שהוא לא פופ, אני מניח. אוקיי, um... תשמע. Okay, I... אני חושב, כי אנחנו מדברים בפודקאסט, בכייעד, דיברנו בפודקאסט הזה על סרטים, סדרות, משחקים, ועל קניה ווסט. אז כאילו... יהיה דולפן. מה זה אם לא פופ קולצ'ר? אז אני לא יודע מה... זה מה שיפה, זה מה שממש יפה, אני חושב, בדיון הזה. מתן, אתה יודע מה, היה לך להגיד עוד משהו? לא, אני פשוט לא מצליח להבין את הקטע של הפופ קולצ'ר הזה, כאילו... פופ קולצ'ר, אפשר להגיד את זה כמעט על כל דבר. כל דבר שהוא פופולרי באיזושהי קבוצה, זה לעקה. פופ. להקה. כן, זה לא, זה, לא, זה לא הגדרה לשום דבר. כשאתה אומר, כאילו, מבחינתי, כשאתה אומר לי, אני מתעסק בפופ קולצ'ר, אני, אני לא, לא מבין על מה אתה מדבר. אם אתה אומר לי, גי קולצ'ר, אני, אני יכול להבין פחות או יותר לאן אתה חותר, גם, אתה יודע, בתוך הגי קולצ'ר יש לך... הרבה מאוד אפשרויות, כאילו יש גיקים של מחשבים, יש גיקים של משחקים, יש גיקים של קומסים, יש גיקים של הכל ביחד, יש גיקים של שחמט ושל מתמטיקה, אז זה גם לא באמת אומר שום דבר, ואני חושב שזה כאילו, זה הגדרות מיותרות, אני בכלל לא אוהב לשים את עצמי בהגדרות, אז זה בעיה אחרת. סבב, אני מסכים עם זה, אני פשוט... זה כמו אלה שאתה שואל אותם, איזה מוזיקה אתה שומע, אז הם אומרים לך, אני שומע הכל. ואז הם מתחילים לעשות <חוץ לך חוץ מזה, חוץ מזה, חוץ, חוץ מזה, כי מי שומע זה. קאנטרי? <חוץ> נו, באמת, אנשים שומעים באמת מוזיקת קאנטרי, כאילו, אנחנו חיים בישראל, אז אל תגיד לי אתה שומע הכל. <חוץ> בדיוק <חוץ> זה בדיוק <חוץ> זה, מה זה <חוץ> פופ קולצ'ר? כאילו... אז זה מה שיפה. אם היית שואל אותי לפני 15 שנה, הייתי יודע להגיד לך בוודאות מה ההבדל בין גי קולצ'ר לפופ קולצ'ר? נכון, כי פעם זה היה מופרד, כי גי קולצ'ר לא היה פופ. בדיוק, כן. וזה מה שאני נכון. ממש אוהב בשאלה הזאת. שב-15-20 שנה האחרונות, הגי קולצ'ר הפך להיות הפופ קולצ'ר. נכון. וזה מדהים, לי זה מדהים, כי בתור ילד שהלך בהפסקות וקרא קומיקסים, ואמרו לו כזה, או, תראו, אותו קורא קומיקס, אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה מתי תפסיק? אבל זה עדיין ככה. אתה תניח לזה. רגע, לא, לא, שנייה. אני לא אניח לזה, בחיים. רגע, אתה עושה פה טעות מאוד מאוד גדולה. אתה עושה פה טעות מאוד מאוד גדולה. זה עדיין ככה. זה שהיום יותר אני לא חושב שזה ככה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. פעם, בשביל להיפגש עם אנשים שהם היו מאותו תרבות שלך, היית צריך לנסוע לסנטר. או היית <laughs> דניאל, שם... <שמה. laughs> היית צריך לנסוע לסנטר, או היית צריך אני לא יודע מה. היום בגלל שיש לך את הקבוצות האלה באינטרנט ובוואטסאפ בטלפון, והכל נורא נורא קרוב ונורא נורא קל להתחבר לאיזושהי קבוצה שהיא לאו דווקא גרה אצלך בעיר, אז זה מאוד מאוד קל להגיד, אני חלק מהגיק מה פופ קולצ'ר, אבל כשאנחנו היינו קטנים... אתה לא יכול להיפגש עם כל האנשים האלה, ואני מבטיח לך שעדיין בבית ספר, הילד שקורא קומיקס הוא בין היחידים שיושב וקורא קומיקס, הוא לא נמצא בין חבורה של, של 60 אנשים כמו אלה שמשחקים כדורגל, או כמו אלה שדוקרים אחד את השני, אתה, אתה מחפש עם, היגיון עם, עם, איפה שאין. ומשחקים עם כיסאות קטי. אין היגיון למה אנשים בריונים, אין היגיון, ימצאו משהו אחר, זה לא... נכון. נכון. אה, אבל כן, קיצור, מה שבאתי להגיד שהיום הפופ קולצ'ר, היום הגיג קולצ'ר הוא... פרופ קולצ'ר, mm -hmm. וזה משהו ממש מדהים. זה גם לא נכון, זה גם לא נכון. הוא לא מעל, הוא לא מעל הרבה, טוב, אני לא רוצה לשים סטיגמות על אנשים, אבל הוא לא מעל הרבה מאוד דברים אחרים. פשוט יותר קל לשים לב אליו, בגלל שהגיק קולצ'ר חי באינטרנט, לעומת הרבה מאוד דברים אחרים שהרבה פחות חיים באינטרנט. אוקיי, אוקיי. אני באמת חושב שהיום... כל דבר שיוצא בגיק קולצ'ר, יוצא גם בפופ קולצ'ר, וכן הלאה, וכן הלאה וכן הלאה. אז כאילו, אני באמת, באמת, באמת חושב שהיום מאוד קשה להבדיל ביניהם, ובשבילי זה מדהים, אני חולה על דבר הזה. ושאלה אחרונה שטותית, שאלה אחרונה אחרונה... אל תקרא לזה שאלה שטותית, אתה הורס את כל הקטע של השאלה. ושאלה אחרונה, שלא באמת שטותית, אבל פורטנייט בוי של... מה התוצאות שלכם? בזה, בזה של הספוטיפיי. כולם יודעים מה זה של הספוטיפיי? זה הסיכום שנה שהספוטיפיי עושה. גאוני. דניאל מדן, עשיתם? עשיתם את הזה? אני עשיתי... מה זה? אני לא יודע מה זה. את זה נראה לי בחדר מוזיק... אוקיי, יש לספוטיפיי משהו יותר... שנה שהם עושים. ספוטיפיי ראפט. אה, אוקיי. שאני אומר לך במי הכי הקשבת להכל, שירים, ז'אנרות, בלה בלה בלה. אתה נכנס לספוטיפיי, יש, פשוט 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 כזה יש עוד לך עוד דק כזאת. יש. יש אבל אני, גם אבל באפל אני בכלל כך. ביוטיוב, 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 ביוטיוב יש מיוזיק. יש גם ליוטיוב לא, מיוזיק אה, אולי. רגע, שנייה, רגע. איך אני נכנס, נו? לא, לא נכנס, נכנס, יודע. נכנס, רגע. בכל מקרה, בינתיים שמתן מנסה להבין איך טכנולוגיה עובדת, אני שלחתי את שלי. אצלי אלן בן זקן מקום ראשון. רגע, לא, לא, נכנסתי לזה של גיקוורס. בינתיים שאתה אז... אצלי יצא ואני פרסמתי את הסטורי הזה, שזה נראה כאילו קיבלתי תוצאה של ילדה סנטר בת 16. מקום ראשון אצלי מרון 5, מקום שני זה פסאי, אה, שלוש בלק פינק, ארבע הדג נחש וחמש קרוואן פלס אה, איך נכנסים לזה? אני פה, מי... פה, איך נכנסים? מה עושים? טכנולוגיה מתן, כתוב לך שם. לא, oh, איפה זה? <laughs> לא, יש לך לא סיכום שנה. שרבו. סיכום איפה? שנה. איפה זה כתוב? איפה זה נמצא? כשאתה נכנס לאפליקציה... נכנסתי לאפליקציה. <laughs> אין, אין לי כלום. נו. Oh אומייגאד. לא, זה אבל אין לי, אין לי, אין משהו אז שזה... אז זהו, סיכום אין לך, שנה. אז לא הביאו לך רגע. את זה. יש סיכום שנה ברגע שאתה נכנס. אז לי לא היה. בכל מקרה... למה נראים איתי? בכל מקרה... בכל מקרה, כן. אז זה היה, זה. מי שלא ידע, אני מאוד אוהב מרון. לא, אנחנו לא מסיימים עד שאני לא מוצא את הסיכום שנה. אנחנו מאוד אוהב, אני מאוד אוהב מרון פייב, אני מאוד אוהב קיי פופ. יש עוד הרבה להקות קיי פופ שאני שומע, אני לא יודע למה דווקא סייב. או, 2-0. דניאל, מה זה שלך על הסיכום של ספוטיפיי? שנייה, אני צריך למצוא את זה, שלחתי את זה בחדר מוזיקה. קיצר, הרבה מסרטים, אנד זימר, אינספצ'ן, קניה ווס. האמת שלא. קניה ווסט. טוב, ובזאת... לא, אנחנו לא יכולים לסיים, כי אני עוד לא הגעתי לזה. תחפש, תחפש, אני עושה אאוטרו, מתן. אני עושה אאוטרו. אתה לא יכול, אבל לא, אתה מלחיץ אותי. אני אקח להיר קשה. תעשה אאוטרו! אני עושה אאוטרו, תירגע. רגע, יו, בסט ו לא, אבל זה כאילו... ובינתיים... אתה יודע מה באמת... זה היית צריך להכין אותי. אתה יודע מה באמת... מי באמת צריך להכין? את חברי המועדון שלנו. Um, ובזאת, חברי המועדון, רגע, אל תנתקו, אל תנתקו, יש הודעה חשובה שאנחנו נכנסים להראות. אתה רוצה להראות? לא, אני לא אראה. לא, רגע, אומייגאד, לא, oh לא מתן, תן לי מה? שנייה. <laughs> <laughs> um, הודעה חשובה לחברי מועדון. כן. אנחנו סיימנו פרויקט ממש מגניב, נכון. מתן עבד על זה יום ולילה, צ'ופר uh, לחברי מועדון ממש מגניב, <laughs> um, שאנחנו עכשיו... אנחנו נשלח אותו ברגע שכאילו אנחנו נוציא את הפודקאסט ואנחנו נעלה את הפוסט. מה שאנחנו צריכים מכם, מחברי המועדון המדהימים שלנו, מאריאל רוס, ניב יהודה, גבריאל חג'אג', ירדן עזוב, ואני שוכח מישהו? לא, ארבעה, נכון? לא. כן. Okay. אוקיי. Okay. אז מה שאני אבקש מכם, זה אם אתם רוצים, אנחנו נשמח. שתשלחו לנו בפרטי, בדיסקורד, באינסטגרם, בפייסבוק, וואטאבר, איפה שבא לכם, בפרטי, אה, כתובת שנוכל לשלוח לכם את המתנה המגניבה הזאת שמתן עבד עליה, שזה שוב צ'ופר אה, לחברי מועדון, אה, גם לרובינים וגם לאילומינטי שלנו, נכון? כן, שמונה סך הכל יש לנו. כן, אה, גם לרובינים וגם לאילומינטי, אז שזאת רובינים ואילומינטי. תשלחו לנו 으, בפרטי את הכתובת, שאנחנו לא חייבים כתובת פרטית אם אתם לא רוצים, יש כל מיני כתובות כאלה של תא דואר וכאלו. תבדקו רק עם ההורים לפני שאתם נותנים כתובת והכל, שהם ידעו בדיוק על מה מדובר. כן, כן, כן. שוב, הכתובת הזאת מן הסתם לא הולכת לשום מקום, רק אם זה מתחת גיל 18. חוץ מלשלוח לכם, רק בשביל לשלוח לכם את הצ'ופר המגניב הזה, שבאמת באמת יצא מגניב. 에ה... אז כן, אז אם גם אתם רוצים לקבל צ'ופרים, חוץ מהצ'ופר הזה, הפרויקט המגניב שעבדנו עליו, הטבות מדהימות, לקבל סרטונים לפני כולם, אתם יותר מוזמנים, להצטרף לחברי המועדון שלנו, ולפני שאנחנו נסיים, דניאל מתן, אתם רוצים זה? שלחתם? יש לכם? לא, רגע, יש לכם... לא, יודע, לא, לא, אני לא מצליח להיכנס לזה. אמרתי לך, ארנס זימר בעיקר, מקל ג'קינו. האמת שהדבר, שאני משתמש בו לספוטיפיי הכי הרבה זה לסטארט-טוק. זה בדרך כלל הדבר היחיד שאני שומע בספוטיפיי. סופרים כותב האם אני יכול לשלוח? לא. ובזאת, אנחנו נסיים את הפודקאסט הזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. תודה ועד אז, דגיק.